אם ב-2020 הם יכלו לבוא כמה חבר'ה מ-8200, לספר סיפור טוב, אולי אפילו בלי רעיון, והיום מקבלים כסף. היום, יזם עם רעיון, אני לא רואה איך הוא מגייס כסף מ-VC. היה לי איזה שותף שהוא היה סלב גדול בישראל, במיזם הבאתי אותו כי הרבה פעמים משקיעים אמרו לי איך תיכנס לשוק. אז אמרתי לו, אם אני אביא שותף שהוא מגה סלב, כולם ישמחו עליי שאני אכנס לשוק. צעדתי אותו בבר, ידעתי איפה הוא יהיה, ראיתי שהוא פרסם כזה, הלכתי, חיכיתי לו, הזמנתי אותו לצ'ייסר, הוא אמר לי, מה אתה גנוב, אני בדייט. חיבר אותי למשקיע מאוד גדול, והמשקיע הזה דיברתי אותו בטלפון, אמר לי, יש לי 5 דקות לשמוע את הפיץ' שלך, וכזה התחלתי לספר לו מהר על המוצר וזה, ואז הוא אמר לי, היה לך פעם עסק? אז אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, אז תפתח מכולת, מה אתה מקים סטארט-אפ? כאילו, אותי זה לא מעניין, וניתק לי, כאילו. מה התובנות ככה שקיבלת? ומה, באת עם פיץ' מוכן, כאילו? איך לדעת מתי מתאים לי סטארט-אפ ומתי בוטסטראפ? אתה אומר שעד 2020 יכולת לבוא, להגיע למשקיע בלי שעוד הכנסת שקל, ולגייס מאות אלפי דולרים. יש איזה תכונות שגם קידשו אותך במהלך הדרך, שאתה חושב שהם מס? קודם כל, איך מוצאים רעיונות? רוב החברות הגדולות היום בשוק שאנחנו מכירים. התחילו ככה לדעתך? אני חושב שב-2024, אם הדבר החם לבניית MVP היה באבל ו-No-Code, אז הדבר החם ב-2025 יהיה AI Agent. כאילו, אני פיתחתי שם משהו ואני פשוט הייתי בהלם, זה לקח לי דקות, צער מטורף. בפרק הזה אירחתי את רם עמדי. רם שותף פעיל בסידביז, גוף שמלווה יזמים לעבר גיוס הון ויוצר תוכן בעולם הסטארט-אפים. בפרק הזה נתנו את כל הכלים לכם הצופים הפרקטיים לאיך להקים סטארט-אפ, בוטסטראפ או סאס מצליח, החל מאיך למצוא רעיון, לאיך לוודא ולידציה מול השוק, איך ליצור גרסה ראשונית ואיך לעשות השקה, לנצ'ינג מוצלחת. בפרק הזה יהיה לכם את כל הכלים ליצור את המיזם שלכם. תנו בראש. ברוכים הבאים לפרק נוסף של מועדון הווינגמן, ואיתנו היום אורח מיוחד, רם עמדי. רם. אהלן, תודה רבה שהזמנת אותי. תודה רבה על ההזמנה. כיף גדול. גם כיף לא להתארח סוף סוף, אתה יודע, אני רגיל שאני צריך להכין שאלות וזה אתה בא תייר פתאום. אתה מדבר כבעל פודקאסט. כן. מה השם שלו תזכיר לנו? מבט לאחור. אני מראיין מאוד בדומה לך, המון אנשי עסקים, סטארט-אפים. בעיקר סטארט-אפים. כן, סטארט-אפים וגם עסקים מסורתיים, ובאמת זה מסיבה שאני חושב שאם פעם כולם היו מסתכלים על סטארט-אפים ועל עסקים מאוד שונה, ואני אכנס לזה קצת בהמשך הפרק, אז היום יש ביניהם הרבה יותר דמיון, מבינים גם בעולמות של הסטארט-אפים שקודם כל צריך לבנות ביזנס טוב, ואחרי זה אפשר לגייס עליו כספים. אז בוא נגיד בפודקאסט היום אני מראיין אנשים שהם גם אנשי עסקים גדולים וגם סטארט-אפים, ויש פה הרבה מה ללמוד משתי העולמות אחד לשני. כן, תראה מדבר גם על היתרונות בפודקאסט, הגישות שאתה יכול לקבל דרכם. עושה הצגה קטנה עליך לפני, אז רם שותף בסידביז ויוצר תוכן בכל העולמות של סטארט-אפים, גיוסי הון וכו'. בוא תן קצת יותר רקע אולי לצופים. אז רם עמדי, בן 27 מירושלים, התארסתי לפני איזה שבועיים, אז כיף לי. יש לי תואר שני בהנדסת תוכנה, תואר ראשון שלי הנדסת תעשייה וניהול, הייתי מפתח בצבא 3 שנים, אחרי זה ראש צוות ופרודקט, באיזשהו שלב כזה בין לבין, אז סוג של ניסיתי להקים סטארט-אפ ראשון, אי אפשר לקרוא לזה סטארט-אפ בשום צורה, ושם נכנסתי לעולמות העסקיים, ושם הבנתי איך נכנס הרעיון כאילו? והיה לי רעיון בראש תמיד, שהייתי כאילו בין אולי, האמת שהייתי 17.5, עבדתי באיזשהו בר, והייתי שם יחצן בירושלים, והתקדמתי להיות מנהל, ולמה זה קרה? כי אני הייתי הצוואר בקבוק של הלקוחות, זאת אומרת, אם אני לא מגיע לבר, אין לו לקוחות. אוקיי. ושם הבנתי כאילו את הכוח של כזה, שמי ששולט בלקוחות שולט בכל חיי הלילה בעצם, ואז היה לי איזה רעיון למוצר בעולמות של חיי הלילה, שאפשר להזמין כרטיסים, אני לא יודע איך זה עובד היום, כי אני הרבה זמן לא בסצנה, אבל התחלתי עם משהו מאוד בסיסי כזה, למצוא כרטיסים למועדונים, קרוב לבית, זה היה הרעיון שלי אז. כמו גטין כזה, הנה, יש אפליקציה כזו. כן, גטין אז היו ממש בהתחלה. אוקיי. ומזה כזה התגלגלתי, לקחתי חברת ייעוץ, וממש כזה נכנסתי לעולמות הסטארט-אפים, ניסיתי להקים פעם ראשונה, וככל שהתקדמתי עם זה, אז אתה פתאום מבין בכלל, אתה יודע שהלכתי לתואר שני, אז היה לי מחשבה של, אני רוצה להקים סטארט-אפ יום אחד, אני צריך לדעת יותר תוכנה. בגלל זה הלכתי ללמוד, שזה רק מראה כמה לא היה לי הבנה עסקית. ואז נכנסתי כזה לייעוץ, והתחלתי את המיזם. למה לקחת את הייעוץ באמת? אז היה לי הבנה לפחות שאני לא מבין בצד העסקי בכלל, אפילו שכן הבנתי בצד הטכנולוגי, ואמרתי כאילו, טוב, אני יודע מה הרעיון, אבל אני לא יודע מאיפה מתחילים, מה אני עושה עכשיו, בסדר, אז אני אפתח את זה, ואז מה, כאילו, איך יגיעו לקוחות, כאילו, אפילו לא ידעתי לקרוא לזה איך עושים שיווק, ברמה כזאת.
זה היה באזור 2020 לדעתי. זאת אומרת, אתה בחור צעיר, יש לך רעיון, יש לך רקע בכל עולם התוכנה ואיך פתח את זה, אבל כן. כל חיבור לצד העסקי, אין. תראה, אני לא יכול להגיד שלא היה לי ניסיון עסקי בכלל, אבל לא ידעתי לקרוא לזה ככה, זה גם תקופה קצת כזה, לפני כל המנטורים באינסטגרם וזה, שהיום יש המון מאיפה לצרוך. הניסיון העסקי אולי שהיה לי, אז אתה יודע, אז אמרתי, היה לי בר. אז אני עשיתי שיווק, אבל לא ידעתי לקרוא לזה שיווק, לא הבנתי מה זה, אתה מבין? פעם מכרתי טאבק כאילו לברים בעיר, כי מצאתי כזה שחסר להם טאבק, אמרתי להם, אני אביא לכם ונעשה זה. אז עשיתי עסקים כזה מגיל קטן, אבל לא ידעתי לקרוא לזה עסקים. או לצרוך תוכן נכון, או איך עושים את זה נכון, פשוט עשיתי את זה כל הזמן. אז שלקחתי את הצד העסקי, את הייעוץ, אז באמת הבנתי כמה אני לא יודע, ושם נחשפתי פתאום לעולמות של הון סיכון, ואיך עובדים קרנות, ולמה שיווק יותר חשוב ממוצר, בקיצור, כל הדברים שלא ידעתי. אתה מבין? אני הכרתי כאילו עולם של תוכנה והסתכלתי על זה ככה, תבנה מוצר טוב, תעשה זה לא ככה. אוקיי, אז היית בחברת ייעוץ, התחלת לקבל יותר שנייה ויז'ן בפרספקטיבה על כל העולמות. כן, אז עשיתי שם תהליך של חצי שנה, התקדמתי עם המוצר. חברת ייעוץ שמתמחה בסטארט-אפים. כן, שאמורה כאילו להנפיק את הרעיון שלך, להפוך אותו למציאות או משהו כזה, איזה סיסמה. ותשמע, פתאום, ככל שעשיתי את זה, אז מה שקרה זה נחשפתי להמון תוכן, פתאום התחלתי לשמוע פודקאסטים, ואמרתי, פחות היה אינסטגרם, אבל אולי התחילו כזה ראשונים, אז פתאום התחלתי לעקוב אחרי אנשים, ולקרוא מאמרים באינטרנט, ולראות, אפילו לכתוב ביוטיוב, ואיך להשיג לקוחות ראשונים, ופתאום נחשפתי לכל הצד העסקי, לשיווק, למחירות, לאיך בונים ביזנס, איך הון סיכון מסתכלים על זה, איך מביאים משקיע, ושנחשפתי לדבר הזה, אז לאורך הזמן, פתאום הבנתי שאני כבר לא כל כך אוהב את מה שאני עושה, כאילו התעסקתי בעולמות של חיי הלילה, כי באתי מזה, ואז אולי היה לי פשן לזה, אבל אתה יודע, הסתכלתי אחורה שאחרי החצי שנה הזאת, ואמרתי, וואלה, לא יצאת למסיבה איזה 5 חודשים, אז כבר לא מעניין אותך העולם תוכן הזה. והסתכלתי גם בצורה מאוד, נקרא לזה מהראש, אתה מבין? כאילו, ראיתי את המוצר, ראיתי שכבר יש תחרות, ראיתי שאין לו חסם טכנולוגי, שאני לא אוהב אותו, שאין לי משהו מעשי, אפילו ששרפתי עליו המון זמן ואפיון מאוד מעמיק. אז אמרתי, וואי, למה אני נתקע על זה? בוא תבנה משהו גדול, משהו שירגש אותך, אתה כאילו הבנת מה צריך כדי לעשות סטארט-אפ, עכשיו בוא תעשה את זה באמת. וככה נטשתי את המוצר הראשון. אשכרה. כן. מה התובנות ככה שקיבלת? האמת, יש לי תובנה מדהימה משם, היה משקיע שדיברתי אותו בטלפון, לדעתי המאזינים מכירים אותו, אני לא יכול להגיד את השם שלו, אבל הם מכירים אותו בוודאות, הם לא יחשבו עליו בחיים. כן. היה לי איזה שותף שהוא היה אז סלב גדול בישראל, במיזם הבאתי אותו כי הרבה פעמים משקיעים אמרו לי איך תיכנס לשוק, אז אמרתי וואלה, אם אני אביא שותף שהוא מגה סלב, כולם ישמחו עליי שאני אכנס לשוק, אז הבאתי אותו, אפרופו איך הבאתי אותו, צדתי אותו בבר, ידעתי איפה הוא יהיה, ראיתי שהוא פרסם כזה, הלכתי, חיכיתי לו, הזמנתי אותו לצ'ייסר, הוא אמר לי, מה אתה גנוב, ואני בדייט, אמרתי לו... ומה, באת עם פיץ' מוכן כאילו? כן, אבל יצא לי מה שיצא לי, כאילו, אתה יודע, היה לי איזה מילים כזה בראש, אבל באתי, יצאתי לו צ'ייסר, אמרתי לו, תקשיב, יש לי מוצר מגניב, אני מהנדס תוכנה וזה, בוא נעשה משהו ביחד. אז הוא אמר לי, תשמע, לא קשור, אני בדייט, אבל תבוא אליי מחר. אוקיי. ונפגשנו בבית שלו, והוא התחבר, והוא חיבר אותי למשקיע. ופחות מעניין מה לי עם אותו סלב וזה, ושסגר את המיזם, אז התקנתי אותו כמובן, וסיימנו בטוב, אבל הוא חיבר אותי למשקיע מאוד גדול, והמשקיע הזה דיברתי איתו בטלפון, אמר לי, יש לי 5 דקות לשמוע את הפיץ' שלך, וכזה התחלתי לספר לו מהר על המוצר וזה, ואז הוא אמר לי, היה לך פעם עסק? אז אמרתי לו, לא. אז הוא אמר לי, אז תפתח מכולת, מה אתה מקים סטארט-אפ? כאילו, אותי זה לא מעניין. וניתק לי, כאילו. אשכרה. ואתה יודע, אפשר להיעלב מזה, אבל אני חושב שהוא אולי היה הסיבה שבגללו אמרתי, וואלה, הוא צודק, אני צריך לפתוח עסק. אז בתחילת הסדיר, כזה, באמצע הסדיר אולי. ואז הקמתי עסק של בניית אתרים, כי אמרתי, וואלה, אני עוד לא בשל כיזם, זו הסיבה האמיתית שסגרתי. כאילו, מעבר לזה שהמוצר כבר לא ריגש אותי, הבנתי שאני רם כיזם, סטארט-אפ זה כאילו ביזנס על סטרואידים. אמרתי, וואלה, אתה צריך לבנות עסק שיותר מסורתי. אתה יודע לבנות אתרים, אתה יודע לדבר עם לקוחות, בוא תעשה משהו כזה. תלמד איך למכור, איך לשווק, איך לנהל עובדים, תרגיש שאתה בשל, תעשה סטארט-אפ ענקי, אבל תשתפשף קצת בצד העסקי. וככה נטשתי את הסטארט-אפ והקמתי את הביזנס הראשון של כמה אתרים, וזהו. מטורף, תשמע. כן. תשמע, אבל מצד שני, אני שם לב גם תראה, רעיון בפני עצמו, אפשר לומר שהוא די שווה לתחת. בסוף המון יושב על היזם עצמו, ועל כמות הפעמים שהוא ישמע לו ומוכן למרות זו לתת בראש. אז האם שנייה, יזם שיודע שיש לו רעיון טוב, ומצד שני אין לו ניסיון עסקי או לא פתח עסק לפני, האם כשיגיעו לו הוא צריך להמשיך להתמיד, או שצריך איזה שהם כלים מסוימים שהם בגדר must בשביל לפתוח סטארט-אפ?
אני אענה על זה בשתי חלקים. ההסתכלות שהייתה לי אז וההסתכלות שיש לי היום. אז שסגרתי, אז בדיוק עשיתי קורס של קרן הון סיכון, איך להיות כאילו משקיע, אנליסט אצלם. ואתה יודע, שאתה לומד, אז אתה לומד איך לנתח חברות ואיך להסתכל על היזם וזה, ואז הסתכלתי על עצמי ואמרתי, אני לא הייתי משקיע בעצמי. וזו הסיבה שסגרתי. מנגד, אני חושב שיש יזמים שהיכולת העיקרית שלהם זה באמת לקבל הרבה לא ולשנות שוב ושוב, וזה לפעמים מספיק. אבל, כשהם מסתכלים על סטארט-אפים ענקיים, וזה מה שכיוונתי, אז לא רציתי להיות איזה מיני סאס, לא שזה לא בסדר. אבל כיוונתי כאילו, אז שהסתכלתי על זה, אמרתי, אני רוצה להיות כאילו פייסבוק הבא. עזוב שזה היה מיני נישה, אבל זה מה שרציתי. כן. שנייה רגע, אתה זורק הרבה מונחים, בוא שנייה ניתן רקע, מה זה מיני סאס, מה זה סטארט-אפ, מה זה בוטסטראפ. מעולה. אז סאס זה Software as a Service, כל תוכנה שמשתמשים בה, בתור שירות, היום משתמשים בזה תכלס לכל תוכנה, כאילו מדברים על זה ככה, אבל סאס זה פעם היה רק משהו בענן, אבל בוא נגיד כל מה שהוא ווב אפשר לקרוא לו סאס. בדרך כלל זה גם מודל עסקי של מנוי חודשי, כמו המוצר שלך, נכון? דוגמאות לזה זה נגיד מאנדיי, זה נטפליקס, כן. כאלה בשביל להמחש. אז כשאני אומר מיני סאס, זה דווקא לא הדוגמאות האלה, כי מיני סאס זה הרבה פעמים למצוא איזה תת נישה. נגיד אני רואה שבשופיפיי יש בעיה לאנשים עם אנגלית עברית. ואין לזה כלי. אז אני אומר, וואלה, בוא נפתור את הבעיה הזאת. עכשיו, זה לא יכול להיות סטארט-אפ של עשרות מיליונים, זה לא יהיה פייסבוק, או של מיליארדים, כאילו, זה לא יכול להיות זה. כאילו, בסדר, אז אתה תפתור את בעיית העברית, זה לקהל מאוד ספציפי בישראל שעובדים בשופיפיי. אבל אתה יכול לבנות עסק שהוא נחמד, שהוא עושה כמה אלפים או עשרות אלפים בחודש, שזה מטורף, כן? תחשוב, זה כמו וילה בסביון אם אתה מזכיר בכמה עשרות אלפים, זה לא נכס שיש לילד. סוג של הכנסה, כל המודל שלך זה סוג של בעקיפין הכנסה פסיבית שלך הגיעה לך, כי אתה לא מטפל את הזמן שלך. כן, אז מיני סאס זה הרבה פעמים שאתה לא רוצה לבנות סטארט-אפ שהוא ענקי, אבל אתה מוצא בעיה שהיא נישתית, זאת אומרת, אני יכול לפתור אותה עם צוות מצומצם ולהביא לעצמי משכורות גבוהות, ובסטארט-אפ אתה רוצה לגייס שוב ושוב, ולבנות עסק גדול, והמטרה זה בסוף להגיע לשווי של מיליארדים, ולא שווי של עשרות אלפים. כן, אוקיי, מצד שני, אז אתה אומר, יש את הסטארט-אפ שחייב לגייס הון בשביל להתחיל לצמוח, והמטרה זה או באמת הנפקה, או אקזיט. כן, אז דיברנו קצת על סטארט-אפים לפני, אז יש סטארט-אפים, כמו שאתה אומר, שהם סטארט-אפים במודל הקלאסי, של לגייס מ-VC בסבבים שונים, שהרעיון זה כל פעם לגייס בשביל מה שאתה צריך כדי להשיג בסבב הבא. לצורך העניין, נניח, במוצר שלך עוד אין מוצר וזה, אז אתה מגייס 50,000 שקל כדי לעשות פיתוח של MVP, מוצר מינימלי, ו-POC קטן, Proof of Concept, לראות שיש מספר משתמשים קטן שמשתמש במוצר ולהגיד למשקיעים, וואלה, תראו, יש כדאיות למוצר שלי. ואז אתה אומר, טוב, אני מגייס עכשיו 200,000, העלית את השווי בעצם, והמטרה של זה לנצח את השוק הישראלי. ואז אתה מגייס 1,000,000 ורוצה להיכנס לארצות הברית, ואז 100,000,000 ורוצה, בקיצור, כל פעם יש לך יעדים עסקיים שאתה רוצה להגיע אליהם עזרת גיוס. חלק מהסטארט-אפים עובדים בוטסטראפ, שזה מההון העצמי בפנים, שזה בעצם, אתה יודע, להשתמש בכספים של היזמים, אולי לעשות השקעות מינימליות, אבל אתה לא מסתמך על כספי משקיעים ושורף כספים כדי לצמוח, אלא משתמש בכסף הקיים. איך לדעת מתי מתאים לי סטארט-אפ ומתי בוטסטראפ? וואי, זו שאלה טובה. אני שאלתי אותה בעצמי ומה היתרונות גם של כל אחד והחסרונות של כל אחד? אז תראה, אז בוא נחלק את זה רגע לכמה דברים. יש את הנישה היום של המיני סאס, שזה אנשים שרוצים לבנות לעצמם עסק שהוא לייפסטייל יותר. באנגלית יש לזה שמות ממש, יש לייפסטייל ביזנס, שהרעיון זה לבנות עסק שהוא כל הזמן צומח, ומההכנסות אתה מפרנס את עצמך. כמו, עכשיו, אם תחשוב על זה, כל עסק הוא עסק כזה. זה מזכיר יותר עסק רגיל פשוט. כן, הרעיון זה אני עכשיו משקיע כסף מהבית, בונה את העסק, משיג הכנסות, מוציא משכורות, מגדיל את העסק, אני רוצה לצמוח ליניארית מה שנקרא, כל הזמן להיות במגמת עלייה. עסק רגיל. אז זה לייפסטייל ביזנס, ושאמרתי מיני סאס, אז אולי יותר בנישה הזאת, ויש סטארט-אפ, המטרה שלו זה לא, אתה יודע, אם ניקח הגדרה מתוך אינבסטופדיה, שזה אתר כזה של הון סיכון, אז ההגדרה שם זה עסק בשלביו הראשונים, זה לא ציטוט מדויק, כי אנחנו באמצע פודקאסט, אבל עסק בשלביו הראשונים, עם הכנסות מוגבלות והוצאות גדולות. אז בוא ניתן דוגמה, אם אתה רוצה לפתח משהו שדורש הרבה R&D, מחקר ופיתוח, לא יודע, קסדה שהיא גם AI, שהיא הופכת אותך לאיירון מן, לא יודע, משהו הזיה, אז אתה לא יכול לפתח את זה עם 50 שקל מהבית, כאילו, ולהביא איזה מפתח שותף טכנולוגי וזהו. אתה צריך כספים גדולים, אתה צריך להביא מהנדסים, אתה צריך לעשות כאילו בלגן. בסטארט-אפ אתה יכול להיות עכשיו 4 שנים על הנייר בהפסד, נכון. ורק בשנה החמישית לצמוח. ובאמת פעם זה מה שהיה, אתה רואה אמזון, אז הם 7 שנים היו הפסדיים, אמזון הענקית, כאילו,
זה המודל הקלאסי ש-VC מתבסס עליו. זה מצד שני היתרון של הצד השני, שאפשר לעשות יחסית רווח בצורה יותר מהירה. כן, אז סטארט-אפים, אז בואו נפרק את זה אולי לשלושה קטגוריות. יש לנו את המיני סאס, נקרא לזה לייפסטייל ביזנס, שהמטרה זה לפרנס את הפאונדרים, יש את הסטארט-אפים שהמטרה זה לצמוח במהירות, וגם פה זה מתחלק לשתיים, יש בוטסטראפ, שזה להסתמך על הכספים שלך, ויש בעצם את כל הצד של ה-VC, וזה שאתה אומר, טוב, אני אגייס כמה כסף שצריך כדי לבנות את המוצר הכי ענקי, ויום מן הימים אני אהיה רווחי, והרבה מהחברות הגדולות בנויות ככה. וזה מודל שעובד. רוב החברות הגדולות היום בשוק שאנחנו מכירים. הם כאילו ככה לדעתך? אז תשמע, זו שאלה שאלתי מישהו אפילו בפודקאסט שלי, וזה עניין אותי כי זה שינה לי תפיסה. אני רואה שיזמים שהולכים דווקא על המודל של לייפסטייל ביזנס, לוקחים יותר כסף לכיס, ובסוף זה מה שמעניין אותנו, נכון? כמה כסף אתה לוקח? לא מעניין אותך כמה שהולכים, מעניין אותך כמה כסף אתה לוקח הביתה. ופתאום התחלתי להסתכל על המודל הזה, ואז הבן אדם שישב מולי, הוא אמר לי, אתה מכיר חברה גדולה בפורצ'ן 500, ב-500 החברות הגדולות בעולם שלא גייסו כסף? ואין דבר כזה. אז זה תמיד איזה משהו היברידי נראה לי כזה. כן, אני יכול להגיד היום, בשנת 2025, כן. זה עושה שכל, כי גם בגיוסים הפרטו שלך זה איך תמיד לשפר את המוצר. כמו שאמרת, שם אתה חושב יותר הפוקוס איך לעשות יותר כסף, ולמשוך יותר כסף. כן. היה שינוי בשנים האחרונות, אם ב-2020, לדעתי גם דיברנו על זה אולי לפני הפרק, של ב-2020 פתאום יכלו לבוא כמה חבר'ה מ-8200, לספר סיפור טוב, אולי אפילו בלי רעיון, והיום מקבלים כסף. היום, תראה, אני לא אדבר על הוורטיקל של, כאילו על הנושא של סייבר, כי הם עדיין חיים קצת באיזה בועה בישראל, אבל, ואני גם לא מבין בזה, אז אני לא יכול לדבר על זה, אבל בוא נגיד היום, יזם עם רעיון, אני לא רואה איך הוא מגייס כסף מ-VC, כאילו אם הוא לא סקנד טיימר, בן אדם שכבר בנה פעם אחת ויש לו איזה רזומה סופר מטורף והם צוות סופר מבטיח, בוא נגיד בן אדם מן המניין, הוא לא יכול לגייס על רעיון, פעם היה אפשר. לספר סיפור טוב למשקיעים, למה זה שוק מספיק גדול, מוצר מספיק טוב, בעיה מספיק גדולה, ולמה אתה הבן אדם הנכון והיית מביא כסף. אתה אומר שעד 2020 יכולת לבוא, להגיע למשקיע או ל-VC, לבוא לתת פיץ' יפה, צוות יפה, בלי שעוד הכנסת שקל, ולגייס מאות אלפי דולר. כן, אני לא אומר שזה היה קל, אבל אני אומר שזה דברים שקרו. והיום נראה לי זה בדיוני שזה יקרה, כאילו אני רואה איך קשה לגייס, גם אתה רואה צוותים טובים, עם רעיון טוב, עם שוק גדול, עם הכל, לא צריכים לגייס, אומרים להם, לך תביא מחירות ותחזור אליי. אני אגיד לך איפה זה תפס אותי, אני כמוך הייתי במקרה באותה חברת ייעוץ כמוך, ושמתי באמת לשלבים, קודם אתה תלך ותעשה קצת, תחשוב על הרעיון ועל האפיון עצמו, אחר כך תגייס אליך אנשים, תבנה איזה מצגת יפה למשקיעים, ואני אמרתי, לא הגיוני, משהו פה לא מסתדר לי. גם אם אני אעשה את המצגת הכי יפה בעולם, ויראה את הסקר שוק הכי מטורף שיכול להיות, ויביא בורד הכי חזק שיש, קשה לי להאמין שמשקיע יבוא וישים כסף, מבלי שאני אראה לו איזשהו התכנות לזה שאני יכול להכניס כסף. ואז שברתי את הראש, ואמרתי באמת איך אני עושה את זה. ובחודשיים הבאים, חשבתי על דרך שבה אני יכול ליצור MVP, כי כסף לא היה לי בשביל ליצור MVP, שיכול להגיע לעשרות אלפים במקרה הטוב, כן. וגם מאוד במקרה הרע. אז הצעתי את העולם הזה באמת של no code, של כל המודל הזה של no code, כן. שאתה יכול ליצור יחסית בעלויות שהן יותר נוחות, בוא נגיד ככה, מאשר בקוד, וברגע שיש לך את זה ואתה יכול לייצא ממנו כבר איזשהו כסף, אז אתה יכול לדבר בצורה אחרת עם המשקיע. זה מה שישב לי בראש באותו רגע. תשמע, משהו שיצא לי להגיד לא מזמן למישהו ואמרתי, וואי, זו דוגמה טובה. כן. מישהו שהיה בערך בשלב הזה, היה לו איזשהו בורד מייעץ, מה שנקרא, שהמטרה זה רגע לשכנע את המשקיע, היה לו מצגת טובה, היה לו רעיון לא רע. ואתה יודע, הוא סיפר לי שהוא עכשיו כל פעם נפגש עם משקיע מפעם לפעם והוא לא מצליח למצוא. ואז אמרתי לו, תגיד, אם אתה היית בא ומספר לעצמך, היית שם כסף מהבית שזה יכול ללכת אוכל לילדים שלך או לזה, אז הוא כזה, אתה יודע, היה חצי על זה. זו שאלה מדהימה, כי אנשים לא דואגים לשאול את עצמם את זה תוך כדי הדרך. כן, עכשיו, הקטע, משקיע מביא כסף מהבית. זה לא שהוא מביא את זה, אתה יודע, כי הוא משקיע, אז יש לו ערים של, אלא אם כן הוא VC, ואז זה לפעמים קורה, וזה אולי, האמת שזה לא קשור לפה, אבל בוא נגיד, אנג'לים, משקיעים בודדים, הם מביאים כסף מהבית. אז הם צריכים להבין, בסוף, מה אתה רוצה לראות? אז יודע מה? בוא נעצור וניתן גם שנייה את הסוגי השקעות, מה זה VC, מה זה מפמילי אופיס, מה זה באמת אנג'לים. אז הדברים המקובלים בישראל, יש לנו FNFNF, שזה Friends, Family and Fools. הפולס זה כאילו טיפשים, אבל זה כזה כינוי שלפעמים רואים אותו, שזה כאילו הם משקיעים כי הם לא מבינים במה הם משקיעים, והם לא מבינים שהם לא יראו את הכסף חזרה. כאילו זה לצורך העניין החבר של אבא שלי שיש לו איזה עסק, או זה הדוד העשיר. תמצא את הקשר למישהו, תביא ממנו כסף.
לא משנה איך. יכול להיות, הרבה פעמים זה דווקא קשר, אתה יודע, שיכול להיות שהוא לג'יט, כי אתה כאילו אומר, הוא מכיר אותי, יודע את היכולות שלי מהבית, הוא ראה אותי מרים ירקניה לצורך העניין, והוא מבין שאני אס לרציני והוא ייתן לי את הכסף, ואז זה סבבה. אם הוא עשיר באמת ויש לו כסף להשקעות כאלה, והוא מבין במה זה כרוך. העניין שרוב המשקיעים האלה הם לא מבינים במה זה כרוך, ובהון סיכון, בעסקים בכלל, 1 מ-10 מצליח, בסטארט-אפים זה... 1 ל-100. כן, זה משהו מטורף, אין לי את המספר המדויק, אבל זה הרבה יותר גרוע. כן. אז משקיע צריך להיות מודע לזה שהוא כנראה לא יראה את הכסף שלו חזרה, וגם שזה לא כסף נזיל, אתה יודע, אתה שם על S&P, אתה אומר מקסימום את הכסף. כשאתה שם על עסק, זה לא המטרה, המטרה זה שתצא עכשיו למאות סבבי גיוס, כאילו לא למאות, למספר סבבי גיוס משמעותיים, כדי להגיע להכנסות משמעותיות, ואז הכסף הזה או יעשה מכפיל מטורף, או ייעלם. זה שתי האופציות, כאילו. אז יש באמת הסוג הזה של... אני הבנתי גם ש-VC תכלס, הם מודעים כמו שאמרת לזה שהרוב ייחשל, והם בונים על האחד הזה, שיחזיר את ההחזר השקעה פי 100 או 1,000. כן, אני יכול לדבר אולי עכשיו ממש קצת על VC. כן. יש את ה-FNF, הסוג השני זה אנג'ל אינבסטור, שזה מאוד דומה ל-FNF, אבל זה מישהו שאתה לא מכיר, אבל הוא ידוע בתור משקיע שנותן כסף, הרבה פעמים בשלבים הראשונים זה הפתרון. לצורך העניין בוא נגיד עוד כמה שנים, בעזרת השם אתה, העסק שלך יצליח, תמכור אותו, ואז... מה נגיד רמי לוי זה יכול להיות? כן. למרות שרמי לוי, אתה יודע, אם תיקח את הסכומים שהוא השקיע בסטארט-אפים השנה, אז הוא יותר גדול מרוב ה-VC, אז אולי הוא דוגמה קצת קיצונית. אוקיי, אז יותר האלו שבקרישים, בוא נגיד, דוגמה קלאסית. בוא נגיד בקרישים שהם יושבים, זה אנשים שלפעמים יש להם קרנות, לצורך העניין לדוב יש קרן של פינטק, הוא גם VC, אבל כשהוא משקיע בקרישים, הוא משקיע בתור אנג'ל את הכסף האישי שלו. אז VC זה באמת מישהו שבדרך כלל היה יזם בעבר, הוא גם בא עם איזה ערך מוסף, כי אם אתה בונה מוצר מחירות, והוא נגיד עשה כסף שלו ממחירות, אז ההשקעה שלו זה לא רק הכסף, הוא ידע לפתוח את הדלתות, לייעץ לך, לחבר אותך עם האנשים הנכונים, אז זה אנג'ל. בן אדם שכבר עשה את הכסף שלו והוא רוצה עכשיו להשקיע אותו. והסוג השלישי, אני מדבר רק על השלושה האלה, יש עוד באמת, פמילי אופיס ודברים שהזכרת, אבל אלה המוכרים. הסוג השלישי זה VC, ו-VC, יזמים לא יודעים את זה, VC זה קרן הון סיכון בעברית, שזה תרגום גרוע, כי הון סיכון זה כאילו סיכון וונצ'ר קפיטל זה נשמע הרבה יותר טוב. הם לא אוהבים את הסיכון, הם אוהבים את ההון. אז אתה יודע, אז VC, ו-VC זה מיזם לפני עצמו, ויזמים לא מודעים לזה, אבל יש שם איזה יזם שקם ואמר, אני הולך לגייס כסף, כי יש לי איזה מחשבה בראש, תזה זה נקרא. לצורך העניין, אני חושב ששוק הפינטק עומד להיות ענקי, אני הולך למשקיעים ומסביר להם למה שוק הפינטק זאת ההזדמנות הכי טובה שלהם בעולם עכשיו, ולמה אני הבן אדם הנכון לעשות את ההשקעות הנכונות עבורם. אני מתחיל לגייס מהם כסף. ואז אני הופך להיות מה שנקרא גלובל פרטנר, הבן אדם שהוא בעצם המנהל הראשי בקרן, שהוא לא מפזר את ההשקעות, אני מפשט את זה כמה שאני יכול, ויש את ה-LPs, שזה המשקיעים שאני חייב להם דין וחשבון והביאו לי כסף. וברגע שאתה הולך באמת לקרן הון סיכון, אתה עובר שלבים, קודם עובר בהיררכיה. נכון, אז הגלובל פרטנר, הבן אדם שייסד את הקרן, הוא לא יכול לפזר את כל הכסף בעצמו, כי תחשוב שהוא רואה מאות מצגות בשנה. אז מה הוא יושב עם כל אחד, יראה את המצגת, אחרי זה יעשה דו דיליג'נס, בדיקת נאותות, לראות שאותו בן אדם באמת טוב, ואחרי זה יבדוק את המספרים, ואז ילמד את הטכנולוגיה, הוא לא יספיק לעשות את כל זה. אז הרבה פעמים יש אסוסייט, שהרעיון שלו זה בן אדם שהוא מוצא את ההשקעות האלה, מפלטר אותם בהתחלה, אם מגיע מישהו לא רציני, אז הוא בכלל לא מעביר את זה לפרטנר, ויש איזה מבנה היררכי, והרבה פעמים אתה בפעם הראשונה יושב עם האסוסייט, והרעיון זה שהוא יסביר למנהל קרן למה שווה למנהל קרן לשבת איתך, ואם הוא מחליט להשקיע, אז משקיעים. סוג של פירמידה עד שאתה מגיע לבן אדם שמקבל את ההחלטה בשלבים. כן. אוקיי. אז VC בעצם מגייס הרבה כסף, ואז הוא צריך לפזר את הכסף, וגם הוא נמדד כמו מיזם. איך מיזם נמדד? ב-ROI, הבאתי לך $100,000, הצלחת לנפח את השווי ל1,000,000, יופי, הרווחתי. אז VC אותו דבר, הוא מגייס כסף, נגיד $20 מיליון, בואו נראה שהחברות שלך שוות הרבה יותר אחרי כמה שנים. מה VC בדרך כלל? אתה יודע, דיברנו מקודם, שעד 2020 היית יכול עם רעיון לגייס, וכרגע זה כבר לא עובד היום. מה היום VC מחפשים? מה אנג'לים מחפשים? אני יכול להגיד, תראה, זו שאלה גדולה, זה גם תלוי מי. כאילו, עכשיו אנג'ל יכול לעשות מה בא לו. אתה יודע, יש אנג'לים, אתה יכול לשמוע פודקאסטים עם אנג'לים, יש גם אצלי, יש גם אצל הרבה אנשים, שאתה רואה שפתאום היה בא להם על מישהו והם שמו עליו, או כי הם הכירו אותו לפני, אז... שמעתי על סיפורים של 40 דקות שלמות, שיחה אישי לחלוטין, 5 דקות אחרונות, אוקיי, בוא נדבר ביזנס, בוא, אני משקיע. כן. VC באמת יש מסלול יותר מסורתי, שהוא רוצה לראות מצגת, הרבה פעמים יש לו לאסוסייט, לבן אדם שבוחן אותך, יש איזשהו צ'קליסט, שמראש הוא רוצה לראות, הרבה פעמים זה יהיה... תראה, תמיד יש יוצא מן הכלל, כי אם הצלחת להיכנס מהדלת האחורית, ואתה לא עומד בצ'קליסט, והתאהב בך המשקיע הראשי, והוא מאמין בך, אז הוא ישים עליך את הכסף. אבל בוא נגיד, בדרך כלל הם לא ירצו יזם בודד,
כי אף בן אדם לא יכול להתמודד עם כל זה, מי שיש לו מיזם, יודע, אתה צריך להיות שוגע, אתה עובד על המוצר, אתה עובד על מחירות, קבל לא ממנו, צריך ללכת למשקיע, צריך לשמור על עצמך ב-high level, כאילו כל הזמן, אתה לא יכול לבוא ולהוריד את האנרגיות, עכשיו קיבלת לא מלקוח, כנס למשקיע, תהיה שיח חיים ותסביר לו למה אתה הולך לפוצץ את העולם, כאילו זה, אתה צריך לשמור כל הזמן על אנרגיות צי וגם במלא חזיתות, ואף בן אדם לא טוב בהכל, אז הרבה פעמים VC אומרים, אני לא רוצה להתעסק בסטארט-אפיסט בודד, שיש לזה היגיון, דיברנו קצת לפני הפרק שבדיוק יצא איזה דוח שמראה שיש הרבה סולופרנורס, זאת אומרת יזמים בודדים, פתאום רואים חברות של יזמים בודדים. כן. מנגד אני אגיד שעדיין לא עלו ההשקעות מהצד של ה-VC. זאת אומרת שנהיה יותר חברות שעושות עם יזם בודד, אבל משקיעים לא התרגלו להשקיע בהם עדיין. אז בואו נגיד מה הצ'קליסט הכללי שיש להם בדרך כלל. הם רוצים לראות שיש שוק מספיק גדול, שאפשר לנתח את זה, יש טעם, סם, סום, אני לא אכנס לדברים, אבל זה כאילו מה השוק הכללי שאפשר להגיע אליו, כמה תחרות יש וכמה באמת תוכל לתפוס שם, ואז אתה אומר, טוב, בוא נראה שזה שוק מספיק גדול, כי אם הוא מאוד מאוד יצליח, לפעמים זה לא שוק מספיק גדול. נגיד, תבנה עכשיו מוצר סופר קטלני, לא יודע, לעולם של פקסים. בסדר, גם שנות בכל השוק, אתה לא תעשה מספיק כסף כדי שאני אקבל החזר השקעה מטורף. כן. אז רוצים לראות שוק שהוא גם בצמיחה וגם גדול. הדבר השני זה רוצים לראות את הצוות, ותכלס זה הדבר הראשון. הצוות זה הדבר הכי חשוב, רוצים לראות צוות, בדרך כלל שיש מישהו שהוא טכנולוג, ומישהו שהוא בצד העסקי. כדאי גם שיהיה איזו אוריינטציה לשיווק, אבל בוא נגיד אם רואים עסקי וטכנולוגי זה שילוב טוב, 2 עד 3, גם יותר מזה זה לא טוב, כי אומרים למה יש בצוות התחלתי כל כך הרבה אנשים, לא יישאר מספיק מהעוגה אחרי כל הסבבי גיוס. בין 2-3 זה האידיאל. כן, זה מה שרוצים לראות, שיש באמת את שתי החלקים האלה, שיש שוק מספיק גדול, והדבר השלישי זה כאילו לראות שהמוצר באמת עונה על בעיה מספיק גדולה. ובמחיר שהוא הגיוני, ואם אפשר להוסיף לזה גם איזה בדיקת, בוא נקרא לזה proof of concept, אז זה מעולה. זאת אומרת, אתה בא ומספר להם על איזה בעיה שאתה אומר שהיא מספיק גדולה. כי אתה בא מהתחום ואתה מכיר אותו. יש מצב שהיא לא בעיה כזאת גדולה, או שהיא מאוד גדולה בעיניך, כי אתה באיזה תת נישה, והיא לא גדולה בנישות אחרות בבעיה שלך. אז הם רוצים לראות שזאת בעיה באמת כואבת, שאנשים יהיו מוכנים לשלם את מה שאתה רוצה להציע להם. אני רוצה להתעכב על הדבר הספציפי הזה, כי זה נורא חשוב. יש סוגי בעיות באמת. יש את ה-have, יש must-have, דוגמאות לזה נגיד, אתה היום רוצה להגיע לאנשהו, אתה לא יודע איפה זה נמצא, אתה תפתח Waze, חייב את Waze בשביל להגיע לשם, אחרת אתה לא תדע להתמצא. זה פתרון חזק. כן. פתרון שלא חייב עכשיו, יש לך משהו בראש? תראה, יש הרבה פתרונות שהם... נכון, יש have, must-have. כן, אני אוהב להסתכל על זה, זה פשוט עושה לי סדר, יש ויטמין ופיין קילר. כשאתה צריך ויטמין לקחת, אתה יכול לשכוח. יש כואב לך הראש, תשיג אקמול גם ממת העולם, אז אתה רוצה להיות פיין קילר, כאילו. חזק, אחלה אנלוגיה. כן, אז... אבל לפעמים גם אתה באמת פיין קילר, אבל עוד לא מצאת את הקהל המדויק לך. לצורך העניין, יכול להיות שאתה, בוא נגיד מאנדיי, CRM כללי כזה, ואתה יודע, אתה לא פותר בעיה מספיק גדולה לכולם, עזוב שהיום מאנדיי כבר שולטים בשוק והם כבר במשחק אחר, לא של למצוא פתרון לבעיה, אבל בוא נגיד שאתה מתחיל את מאנדיי, ואז אתה אומר, אבל יש איזה תת נישה, נגיד אנשים שעובדים עם פרילנסרים רק בתי תוכנה, שלהם באמת יש איזה בעיה כואבת, כי הם לא יודעים לנהל את הכספים בסוף, אז אתה צריך למצוא את הקהל המיועד לך, ואז בשבילו אתה פיין קילר, וצריך לראות שזה שוק מספיק גדול, ובהמשך אתה תתרחב לעוד תחומים, אין בעיה. משהו שכאילו אני לפחות מסתכל עליו הרבה פעמים, ואני רואה שהיום השוק מסתכל עליו הרבה, זה תגיע לכסף. כי אם הצלחת לעשות את כל הסייקל של לבנות מוצר ולמכור למישהו, הרי מתי אתה יודע אם בן אדם באמת הפותר לו בעיה כואבת? תשאל אותו זה בעיה, הוא יגיד לך כן, בטח אם אמרת לו שזה מוצר. אבל אם אתה תגיד לו בוא תשלם, 200 שקל לחודש זה שלך. יגיד לך לא, תראה אם היה לי ככה, אם היה לי פה, אם היה לי שם. אז בוא נגיד אם הצלחת לעשות מחירות ראשונות, זה באמת הוכחה טובה שהמוצר שלך הוא פותר בעיה כואבת. כן, אוקיי, זה כבר תחום בעולם הוולידציה. אני רוצה דווקא שנרד לרמת השלבים עכשיו. בוא נניח ואני יזם, אוקיי, ומתחיל לי רעיון. אז בוא נעבור שלב. קודם כל, שלב הרעיון. מהשלב אפילו שהגיע הרעיון עד השלב שיש עסק פרופר שמכניס כסף או שגייסת הון. שלב הרעיון, קודם כל, איך מוצאים רעיונאות? כי לדעתי רעיונות לא חסר. כאילו, כל בעיה שיש לנו כרגע במציאות. זה תלוי אם אתה מדבר על עולמות של סטארט-אפים או מיני ביזנס כזה, מיני סאס.
אבל בוא רגע אולי לעולמות של הסטארט-אפים, כזה נלך. תכלס רעיון די חילקנו כבר, מתי זה רעיון שהוא פיין קילר ומתי זה רעיון שהוא... כן. לא, אתה רוצה שזה יהיה פיין קילר, אתה רוצה שזה יהיה שוק גדול, אתה רוצה שזה יהיה... תראה, גם הרבה פעמים, יש פודקאסט שאני אוהב שכח את השם שלו, לדעתי המייסדים, אז קחו המלצה לעוד פודקאסט, אני צורך הרבה פודקאסטים, של 2 שבנו מוצר בעולמות של סייבר ומכרו אותו וזה. אז הם מספרים שהם בהתחלה בנו משהו של עולמות ה-HR, של גיוס כוח אדם, והם לא באו מזה. ואחרי זה הם ישבו ועשו לעצמם אקסל של רעיונות. הם לא באו ואמרו, זה הרעיון, אני רץ עליו. עשו אקסל של רעיונות, ובכל שבוע או שבועיים עשו כזה, זה נקרא design sprint לדעתי השיטה הזאת, הם פשוט לקחו את הרעיון וניסו למכור אב טיפוס, פיתחו כמה מסכים בפיגמה והלכו וניסו למכור אותם, אפילו שאין מוצר. אבל מה אתה אומר על המסך הזה, פותר לך את הבעיה, ואז אתה רואה מה הבן אדם אומר לך. ואתה מנסה למכור, לא אומר לו 50 שקל זה שלך, למרות שזה עולה 200, אני מוציא את זה לשוק עוד חודש. וככה הם בדקו הרבה רעיונות. ואז כמובן גם נכנס לך העולם של, כאילו, של לעשות חקר שוק, ולראות שזה שוק מספיק גדול, ולבנות סביבך את האנשים הנכונים. אז זהו, השלב הבא זה ולידציה וחקר שוק. כן, אחרי שאתה מוצא רעיון, אתה רוצה לעשות עליו חקר שוק, כדי לוודא שאתה באמת בשוק גדול, לדעת מי המתחרים. אתה יודע, מתחרים זה גם טריקי קצת, כי אני זוכר שראיתי את התחרות שחשבתי על המוצר, אני כזה וואי, כבר יש את זה. שזה גם תפיסה לא נכונה. זה שיש תחרות זה אומר שיש שוק, שזה טוב. אם אין מתחרים, תהיה מודע קצת. כן. אתה יודע, אם אתה בא למשקיע ואומר, אין לי מתחרים, אז יש לו 2 דברים בראש. או שהוא לא בדק מספיק, ואז זה יזם לא טוב, או שאין שוק לדבר הזה, יש סיבה שאין מתחרים. אז ככה משקיעים הרבה פעמים מסתכלים, וזה גם טוב להסתכל כיזם. בסוף גם משקיע, כאילו יזם הוא גם משקיע, כי הוא משקיע את הזמן שלו על משהו, פשוט משקיע בהרבה דברים, אז דווקא אני חושב שיזם צריך ממש להסתכל כמו משקיע, כי הוא הולך להשקיע על דבר אחד הכל. אנלוגיה יפה, כן. אז בוא נגיד חקר שוק, באמת למצוא את הרעיון, לעשות עליו חקר שוק. איך אתה עושה את החקר שוק? אז לחקר שוק טוב, אפשר להיכנס לזה ממש לעומק, אבל יהיה בדרך כלל איזה 3 דברים עיקריים. יש למצוא מי הטארגט אודיאנס שלנו, מי הקהל יעד שאני רוצה להגיע אליו. יכול להיות שיש כמה קהלי יעד, ואני לא יודע, נגיד, לא יודע, בוא נגיד במוצר שלך, אז זה מוצר שמכשיר אנשים למחירות, נכון? אז אתה יכול להגיד סטארט-אפיסטים מאוד צריכים את זה, כי הם לא יודעים למכור. אתה יכול להגיד בעלי נותני שירותים שהם עסק של בן אדם אחד מאוד צריכים את זה. אתה ממש יכול לרד לפרמטרים מדיניים בישראל, גיל לדעתי אולטימטיבי בין 20 ל-40, תעסוקה, מחירות, בעלי עסקים, עד שאתה יורד לקהל יעד שלך, ועליו אתה באמת עושה את הוולידציה. נכון, אז חלק אחד במחקר שוק זה מי הקהל היעד שלי, ויכול להיות שבהתחלה זה לא עד הסוף מוגדר, כי אתה אומר זה יכול להיות כל ה10 האלה. אתה מגדיר את הפרסונות. החלק השני זה גודל השוק, ואז באמת יש מדדים של טעם, סם, סום, זה דברים שמשקיעים רוצים לראות, כדאי גם שאתם תכירו, אז תרשמו ותראו איך עושים את זה. ושם אתה רוצה לראות שזה מצד אחד שוק מספיק גדול, מצד שני שזה לא מדי גנרי נקרא לזה, כי כאילו, אם אתה אומר אני מוכר לכל האנשים בעולם, אתה כנראה לא דייקת את הבעיה מספיק. אז יש פה איזה משחק. והדבר השלישי זה מי התחרות שלי, ופה אתם יכולים לרדת לרזולוציות מאוד גדולות, זה גם שאלה כמה זמן אתה רוצה להשקיע בזה, בסוף זה הכל עניין של כמה זמן אתה רוצה להשקיע על משהו, לעומת מה יותר חשוב, לפעמים אתה תגיד, בסדר, הבנתי מי התחרות ואני מעדיף לעשות מחירות יותר משמעותי לי, מאשר להבין איך הוא עשה מחירה ראשונה. כן. אז איפה אתם מנתבים את האנרגיות, ובוא נגיד אני חוזר רגע למי התחרות, אז במי התחרות, הדברים שהיית רוצה לראות לפחות הבסיסיים זה מי התחרות, ממש השם שלהם, איך נראה האתר, איך הם מוכרים, גם אתה יכול לגלות מי הקהל יעד שלהם, כי אם אתה רואה שהמסרים זה סטארט-אפיסט, בוא אלינו, אז אתה רואה שהם מוכרים לסטארט-אפיסטים, אז אתה אומר, וואלה, זה קהל שכבר פונים אליו, אולי אני אלך לקהל אחר, ואולי אני דווקא אלך אליו, כי זה אומר שיש לו את הבעיה הזאת. אז אתה רוצה לדעת מי הקהלים שהוא פונה אליו, וגם איך הם הגיעו אליהם, ופה יש לך אתרים כמו SimilarWeb, או יש כל מיני הרף, אם אני לא טועה, שאתה יכול לראות מאיפה מגיע טראקשן לאתר, ואז נגיד, אתה רואה שסושיאל מדיה מביא מלא טראפיק לאתר הזה. אז אתה מבין שהשיטת שיווק שלך יכולה להיות סושיאל מדיה. אז זה הדברים שרוצים לדעת על התחרות. אז אם אני מסכם את כל השלב 3 באמת, שזה אחרי שבא לך רעיון ואתה רוצה לבדוק התכנות שלו, זה סקר שוק, זה לבדוק מי המתחרים שלך, וזה לדבר עם הלקוחות עצמם, אחרי שעשית באמת סקר של מי המתחרים. אז זה באמת מה שלא ציינתי, יש מחקר שוק, הוא מתחלק לשתיים. יש מחקר פריימרי זה נקרא וסקנדרי. אז פריימרי, עם כמה שזה נשמע, הוא דווקא, הוא פחות חשוב. פריימרי זה לך לאינטרנט, פריימרי זה לדבר עם הלקוחות, ועושים קודם את הסקנדרי. אז בדרך כלל אני מתחיל מלחפש בגוגל ולהביא את כל המידע שדיברתי עליו, שזה סקנדרי, אורז את הכל, ואז אני רוצה באמת לאמת את הדברים האלה מול הלקוחות. כי נגיד בשלב הראשון חיפשתי בגוגל,
מי האבטרים שלי? יופי. שלב ב' בסקנדרי, במחקר שוק המשני, אני רוצה באמת לדבר עם הלקוחות האלה. נגיד שאמרתי סטארט-אפיסטים ונותני שירותים. בואו ניקח 10 מאלה ו10 מאלה, ננסה למכור לאלה וננסה למכור לאלה, ונראה איפה עבד לי יותר. ואז אולי נמצא תת נישה אפילו בתוך אחד מהם, שאני אגלה שלא זה ולא זה הקהל שלי, ואז אני אחזור לחפש בגוגל. אז תמיד בא ביחד, זה גם לדבר עם הלקוחות וגם מחקר אינטרנט נקרא לזה. כן. אוקיי, אני רוצה להתעכב על משהו נורא חשוב, כל העניין הזה של, אתה יודע, אנחנו אומרים, לכו מול הלקוחות, תבדקו איתם, תשאלו, זה יכול להיראות מאוד קל, אבל יש פה גם תורה שלמה לאיך לדבר עם הלקוחות, ולוודא שיש התכנות למוצר, יש על זה ספר שלם, קוראים לו The Mom Test, בקצרה ממש. אם אתה עכשיו תבחן, תשים לב ליזם צעיר שבא והולך ומספר לחברים, ללקוחות, לכל מי שהוא מוצא, זה בדרך כלל יהיה סוג של פיץ' עם כל ההתלהבות, פיתחתי ראונד כזה וכזה, מה אתה חושב עליו? ברגע שאתה שואל את מה אתה חושב, סוג של הכשלת את עצמך, כי לרוב אתה תקבל תשובה שהיא לא כנה, או מכמה סיבות, או שהוא לא ירצה להעליב אותך, או אנא ערף. המאמטס, זה כביכול אנלוגיה לזה שאתה הולך לשאול את אמא שלך, היא לא תרצה להוריד אותך, אז היא תגיד לך שזה טוב. מה כן עושים? אז האמת, אם אתה מרשה לי להרים לעצמי, יש סרטון ביוטיוב, בביסט, ממש על זה, שעשיתי שם חיקוי של בן, אמא וילד, משהו מגניב, זה עוד לא עלה, אבל שזה יעלה, אז אתם מוזמנים, לא יודע, אולי זה יעלה ביחד עם הפודקאסט. נשים קישור אחי, אם זה יעלה. יאללה, מדהים. כן. אבל הרעיון שם, למה הם קוראים לזה The Mom Test? כי אומרים, אמא שלך הכי לא רוצה להוריד לך, אז ברגע שאתה בא אליה ואומר לה, יש לי רעיון לסטארט-אפ 1, 2, 3, או יש לי רעיון לעסק, היא רוצה רק להרים לך, אז תגיד לך, וואו, איזה רעיון, איזה ילד גאון וזה. אני אף פעם לא הבנתי את זה עד הסוף, כי זה גם מתנגש לי עם ההורים שלנו רוצים לגונן עלינו, והרבה פעמים הם יורידו אותנו מרעיונות שהם טובים. כן, חשבתי על זה גם בצורה הזאת. אבל מצד שני, שאתה עושה ציור מכוער ונותן את זה להורים שלך, הם לא יגידו לך איזה מכוער זה. כן, כן. אז יש להם איזה, אתה יודע, כזה הם רוצים לגונן עליך ברמת גם לא לפגוע ברגשות שלך. יכול להיות שזה יבוא ביחד, כאילו תגיד לך, וואי, איזה רעיון יפה, אולי תעשה את זה ביחד עם העבודה שלך, ואז עניין, איזה סוג בן אדם אתה, אם אתה אוהב לעבוד בלחץ ותתפטר ולך תתעבד על הסטארט-אפ שלך, או שאתה אולי צריך לעבוד ולעשות את זה תוך כדי. כן. אז בוא נגיד מה הדרך הנכונה, זה באמת עולם שם וזה ספר סופר מומלץ, אבל בוא נגיד הלוגיקה שם היא מחולקת לכזה 3 דברים, יש שם הדבר הראשון זה להתבסס על עובדות, זאת אומרת, אם אתה תשאל מישהו מה אתה חושב על המוצר שלי, אז זה לא מבוסס על עובדות, הוא יגיד לך וואלה יפה. אבל אם אתה רוצה לדעת, אם הוא רוצה, לדעתי הדוגמה שם זה ספר מתכונים, אז אתה לא תבוא אליו ככה, אתה תגיד לו, תגיד, הספר מתכונים הוא איפה קנית? ואז הוא יגיד לך בחנות, אז אתה תבין שבחנות אתה יכול לשווק, כי זה מבוסס דאטה, הוא באמת קנה את זה שם, הוא לא יכול לשקר לך. להיות ספציפי. בדיוק, להיות ספציפי ולהתמקד בעובדות. עיקרון שני זה לשמור על זה casual, הוא אומר את זה שם, כאילו מקרי. בעצם, במקום שאני אבוא אליך ואגיד לך, יש לי רעיון לסטארט-אפ, אני נגיד שוב, אני חוזר למוצר שלך של המחירות, אני אפגוש אותך כאילו במקרה, אני אגיד לך, בוא, אתה לא יודע איזה מוצר ראיתי אתמול, של זה וזה וזה, ואז הוא לא חושב שאני בא למכור לו. אז אני אגיד את האמת, שמה, אני לא צריך את זה, אני כן צריך את זה. כאילו, אני אגיד לו, שמה, אני שילמתי על זה, אולי הוא ירצה את זה גם, ואז זה בכלל ולידציה טובה. אז כאילו לשמור על זה לא שיחת מחירה. והשלישי זה שאתה בעצם רוצה, תכלס, אתה יודע מה, אני אפילו לא אגיד את העיקרון שלו, אני אגיד פשוט, אם אתה רואה שבן אדם מוציא את הארנק, שהוא מוכן להתחייב לך, זה סימן שהוא באמת צריך את זה. אז אם בן אדם לך, וואלה, טוב, התבססת על עובדות, בסוף בוא תנסה לגרום לו לשלם. אם הצלחת, אפילו אל תסלוק אותו. הצלחת לגרום לו להגיד ככה, אני צריך את זה, יש לך ולידציה מאוד חזקה עליו. אוקיי. אני אקח את כל הפרמטרים שנתת כאן, ואני אוריד את זה לדוגמה פרקטית לצופים. יאללה. לצורך העניין, בוא ניקח באמת את המוצר שלי, במקום לבוא ולהגיע ללקוח, שזה קרה, חטאתי בזה הרבה פעמים ולתת את הפיץ', יש לי פלטפורמה מבוססת בינה מלאכותית שמשפרת חתיכות מחירה, מנתחת את השיחה, מוציאה תובנות, מה היה טוב, מה היה פחות טוב, אתה נסחב בפיץ', וברור שהבן אדם ממול יבוא ויגיד לך, בטח, אני עף על זה, מה כן לעשות הפעם? אתה תבוא, וקודם כל אתה לא תגיד שאתה מפתח משהו, אתה תבוא ותתחיל לשאול על הצרכים שלו. אתה תלך לקהל יד שלך ואתה תגיד לו, אתה היום מוכר? באיזה תחום? על איזה מערכת ניהול אתה עובד? והיום איך אתה מסכם את השיחות שלך? כמה זמן לוקח אתה לסכם את השיחות שלך? כמה זמן אתה מבזבז על להעביר סטטוסים וזה? אחרי שאתה מקבל איזשהו זווית ואתה שואל אותו גם על הכאבים, האם זה מפריע לך בזה, אז אתה יכול לבוא ולומר, אוקיי, אם הייתי מפתח מוצר שעונה על א', ב', ג', ד' ו-A, היית משלם על זה כסף? אוקיי.
אם אני מתחייב לך שאני מפתח על זה, אתה מוכן להעביר לי על זה מקדמה אפילו? ברגע שאתה משיג כמה כאלו, אתה במקום אחר לגמרי, כן. מאשר מישהו שבא ואומר לך, כן, אהבתי את המוצר שלך. מדהים. זה עולם אחר לגמרי. כן, הסברת את זה יותר טוב ממני פי מיליון, אז מעולה, זה בדיוק התורה. זה אני, בהרצאה שלנו, העתידית. נכון, כן. צורך. עבור להרצאה שלו. אז אז האמת, אולי הייתי רוצה לחזור רגע למשהו שדיברנו עליו לפני, כן. שהלכנו לזה, אז שאלת מה VCים מחפשים, נכון? ככה כזה סתינו לסוגי משקיעים, ואז סתינו לזה. אז הרבה פעמים, נכון, אמרתי, תחשוב על המשקיע, אם אתה היית שם ברגע שאתה בא, ואתה יודע וואלה, הצלחת למכור ל10 אנשים בפרסל, ובאמת זה שוק גדול וזה, ואתה תבוא למשקיע ותגיד לו, תקשיב, אתה נותן לי עכשיו $1,000, ואני מביא איש מחירות שעם $1,000 הוא מוכר, נגיד, לא באמת, אבל נגיד ב$1,000 הוא מצליח לעשות 10 שיחות מחירה וסוגר 3, כי כבר עשיתי את זה. אני יודע שזה אפשרי, אז אתה אומר לו, תשמע, $1,000 האלה הופכים ל2,000, למה שהוא לא יביא לך כסף? זה בסוף מה שאתה רוצה להראות למשקיע, שאתה יודע לעשות כסף, ובאמת אתה בשוק טוב ויש בעיה מספיק גדולה, אבל זה מה שפעם לא היה צריך. אוקיי, טוב. אז באמת דיברנו על רעיונאות, דיברנו על ולידציה, דיברנו על מבחן האימא, השלב הבא מבחינתי זה MVP. וידעת שבאמת השוק מוכן לשלם, עשית סקרי שוק, עשית הכל, צריך להתחיל לפתח. בואו ניקח אפילו בוטסטראפ ולא סטארט-אפ, צריך ללכת לסבב גיוס הון. כן. MVP עכשיו, כל העולם הזה, זה אומנות בפני עצמה. כן, אז תראה, יש אנשי מוצר שהם ממש יודעים להגדיר MVP ממש ממש טוב. בסוף MVP הוא צריך להיות ממש לא מושלם. ובעצם המוצר המינימלי, כן, נכון? באנגלית זה מינימום וייבל פרודקט, שזה כאילו מוצר בר קיימא מינימלי, בעברית זה נשמע קקה. בעברית נשמע קקה, אז, אבל זה בעצם המוצר הראשוני שהוא יכול לבדוק שכל התזות שלך נכונות. מה הכוונה? או לא הכל, או חלק. יש דבר כזה, ביזנס מודל קנבאס, אתה מכיר את זה? שמעתי על זה. זה מין כזה לוח, שיש שם כל מיני פרמטרים, כמו נגיד value proposition, target audience, market channel. של הלין סטארט-אפ, לא? כן. כן. אתה רוצה לשים שם כל מיני תיאוריות שיש לך. נגיד, אני חושב שה-value proposition הכי חזק במוצר שלי, זה שאני מלמד אותם איך למכור ומעלה להם אחוזים. אוקיי. יכול להיות שאתה תבנה מוצר ראשוני שמאמת את זה, במקרה שלך, ואתה פתאום תראה שיותר מעניין אותם הסיכום שיחות האוטומטי, כי זה חוסך להם זמן, ואז ה-value proposition שלך השתנה. זאת אומרת, כל המטרה של MVP, ואיך שמגדירים אותו, זה אני רוצה רגע להבין מה לבנות. המטרה זה לא שהוא יהיה מושלם, זה לא שהוא ייראה טוב, הוא צריך להיראות טוב כדי שתצליח למכור אותו, אבל הוא לא צריך להיות מדהים כאילו. אגב, זה מחזיר אותי לנקודה שאמרנו שהרעיון שווה לתחת, כי תוך כדי הדרך, הרעיון משתנה גם יכול לשנות 1000 פעם. אתה יכול להתחיל עם מערכת אחת ולסיים עם מערכת שונה לגמרי, תוך כדי הפידבק מהקהל. כן. חשוב לומר את זה. נכון. זה בסדר. אפרופו, זה משהו שהרבה פעמים הייתי אומר שרעיון שווה לתחת, אבל כן צריך להסתכל על זה שיזם טוב עם רעיון גרוע גם לא יצליח. אז זה חשוב לדייק גם את הרעיון, אתה יודע, אי אפשר לרוץ על סתם רעיון. נכון. כן. עכשיו, אני מניח שרצית לקחת את כזה, שאלת על ה-MVP, דווקא לא למקום של איך מגדירים אותו, למקום של איך עושים אותו תכלס. נכון, נכון. וזה באמת עולם שלם. פעם, בוא נגיד לפני 4-5 שנים, לא היה כזה ברירה, הלכה בתי תוכנה ולך תסתדר, כאילו, בטח אם אנחנו מדברים על עולמות של תוכנה. היום באמת יש כמה תת קטגוריות כאלה, יש את כל העולם של no-code, שמי שבונה ווב אז בדרך כלל הולך לבאבל, מי שבונה מובייל אז הולך לפלאטרפלואו, בדרך כלל מי שהולך למובייל אז הוא צריך ללכת בכלל לווב, אבל זה שיחה אחרת. אבל בוא נגיד באבל, אז הוא אמור להיות ממשק הרבה יותר פשוט, של דרג אנד דרופ כזה, שאתה יכול לפתח את המוצר שלך, בעצמך אפילו, בלי מפתחים. אני אגיד כזה, לפחות מה שאני הרגשתי, צריך להיות איזה ידע טכני. צריך לדעת איך ללמוד את זה, איך להשתמש בזה. אפשר לבנות את זה גרוע, שהאפליקציה לא תזוז, ואז גם אם תמכור את זה, אז המשתמשים לא יאהבו את זה בגלל איך שבנית. אז זה עדיין דורש ידע טכני, אבל זה הרבה יותר קל. אתה לא צריך ללמוד פיתוח כמה שנים, ולפתח עשרות מערכות כדי להשתמש. וממש לאחרונה כזה, רשמתי תחזיות ל-2025, אז זו תחזית שלי, לא מבוססת על משהו, אבל אני רואה היום הרבה מערכות כמו Lovable, Recliped, Bolt New, כל מיני מערכות שהן AI agent. שהרעיון שלהם זה אתה כותב פרומפט, נגיד, אתה רוצה לעשות טיק-טוק חינוכי, סבבה בשביל הדוגמה, אז אתה רושם, תעשה לי טיק-טוק חינוכי, ואז הוא בונה לך את זה תוך דקה. ממש פלטפורמה. כן, זה כאילו פרומפט למוצר. עכשיו, שם זה לא נגמר, כי זה גם היה דברים כאלה גם לפני 2 וזה היה לא טוב גם אז. היופי במערכות שאני רואה היום, זה שהוא בונה לך את כל הקוד, מג'נרט אותו, ואז אתה יכול לזוז ממש עם העכבר, להגיד לו, תשמע, הכפתור הזה, אני רוצה שהוא יעביר אותי לדף ההוא.
את זה אני רוצה שהפיד יהיה קצת אחרת. אני רוצה שזה, והוא משפר לך. עכשיו, יכול להיות שהוא לא יצליח משהו. בוא נגיד שיש לך איזה אלגוריתם סופר מסובך, גם אי אפשר להסביר אותו במילים, רק במתמטיקה, אין מה לעשות. היופי בכלים האלה שאני רואה, זה שאתה יכול לקחת את הקוד. אתה יכול לקחת אותו, לעשות איתו מה שבא לך, אתה לא מחויב להם בכלל. אתה יכול לחבר backend איזה שבא לך. אז אני כאילו לפחות, אתה יודע, דעתי האישית, וזה באמת לא על סמך משהו, אני חושב שב-2024, אם הדבר החם לבניית MVP היה בבל ו-No Code, אז הדבר החם ב-2025 יהיה AI Agent. טוב. ממש מאמין בזה, כאילו אני פיתחתי שם משהו ואני פשוט הייתי בהלם, כאילו אני אמרתי לא פיתחתי שנים וזה לקח לי דקות וזה תוצר מטורף. זה מדהים, כי זה גם מתחבר אגב לכל העניין של היזמים סולו, כי אנשים שעד עכשיו היו צריכים לעשות תארים ארוכים ולהיות כאילו מומחים בשביל לפתח מערכות, היום בכמה חודשים של למידה יכולים לפתח מערכות מדהימות. כן. מטורף. אני מניח שעם AI Agent זה אפילו פחות. כן. תשמע, על התארים, זה האמת שיחה טובה, אולי אני אגיד משהו, אני יצא לי לעבוד עם מפתחים, עם תארים ובלי תארים, ואני רואה שאנשים עם תארים הם חד משמעית יותר טובים. וואלה. עכשיו וואלה, זו שיחה שלדעתי גם עשתה את הפודקאסט כמה פעמים, נכון, על אם לעשות תואר, לא לעשות תואר. ואתה יודע, היה לי על זה הרבה פעמים שנים שחשבתי שלא, היום אני דווקא חושב יותר שכן, וזה מוזר, כי דווקא העולם זז מזה, אבל אני אגיד לך מה אני רואה, אם אתה מסתכל על הסטארט-אפיסטים הענקים, אפילו על 10 עשירי העולם, תראה שלרובם יש תואר או היו באוניברסיטה. האמת, שאלתי את זה, ChatGPT לפני כמה ימים, באיזשהו ויכוח קטן עם חבר, התוצאה היא שעל 50 העשירים של העולם, ל-75% יש תואר. אתה מבין, ואני אגיד לך גם, אלה שאין להם, אני זוכר מ10 עשירי העולם, אז נגיד צוקרברג, אני חושב שאולי אין לו, אבל הוא היה בהרווארד, והוא נטש כי היה לו כבר את פייסבוק. אז הוא כן עבר באוניברסיטה באיזושהי תצורה. ואילון מאסק הוא חייזר, אחי, אתה לא יכול ללמוד ממנו. ואתה יודע, הסתכלתי כזה על היזמים הגדולים בישראל אפילו, סתם, שמעתי את פרופסור אמנון שעשוע, שיש לו את מובילאיי, את 1-0, את 20, לא משנה, יש לו הרבה חברות, מטורפות הכי גדולות בישראל, עבד עם אילון מאסק הרבה שנים, אתה שומע אותו, ובוא נגיד, אם אתה תשמע אותו, אז לא בטוח שאתה תשים לב, אבל בגלל שאני בא מרקע שהוא כאילו תיאורטי, ולכאורה מבוזבז בזמן, אז אני אומר, הרבה מהידע שלו ואיך שהוא חושב על דברים, אני אומר שהוא חד משמעית בא מהאקדמיה. הוא מסתכל על בעיות, איך נדע מה הבעיות הגדולות, והוא מוכיח את זה מתמטית, והוא חושב מאוד כזה זה, ואתה מסתכל גם מהחברות שמשנות את העולם, מסתכל על OpenAI, נכון? אולי החברה שהכי שינתה את העולם בשנים האחרונות, האנשים שעובדים שם, אחי, זה לא אנשים בלי תארים, אחי, זה עכשיו יצא משם איליה סוצקובר, זה ה-CTO של OpenAI, בא לישראל אפרופו לפתוח חברה, מתחרה ל-OpenAI. משמע? לא זוכר איך קוראים לחברה. AI 21 Labs זה? לא, זה לדעתי של אמנון שעשוע. אוקיי. לא זוכר איך קוראים לחברה שלו, אבל הוא אומר שזה יהיה כאילו בינה מלאכותית מוגנת או משהו כזה, הוא קרא לזה סייף לדעתי או משהו כזה. הוא לא פרסם מה הם עושים, אבל הם גייסו $1 מיליארד, 10 עובדים. עכשיו מי 10 עובדים? זה אנשים עם תארים מתקדמים, שלמדו דאטה סיינס, שהיו בחברות כמו OpenAI, זאת אומרת, אתה רואה שהידע שם הוא הרבה יותר מזה. מנגד, אני אגיד את הצד השני שהרבה פעמים הסתכלתי עליו שהוא מבוזבז, ואני בטוח שגם אתה מסתכל על זה ככה. לא, אני כמוך, אגב, זה לא שחור או לבן. יש תארים שאתה צריך. כן. רפואה, משפטים, זה לא, אבל אני בטוח, בגלל שאתה מאוד יזם, אני בטוח שזה לפעמים מרגיש לך איזה בזבוז זמן, ב4 שנים, אני למדתי 6 שנים סך. נניח מנהל עסקים בזבוז זמן מוחלט מבחינת. לגמרי. אני מסכים, כי זה תואר, בוא נדבר רגע רק על מנהל עסקים. זה תואר שלמה המציאו אותו, כי עובדים ממשלתיים שלא רוצים לעבוד קשה, ואומרים להם, תקבלו תוספת בשכר, אז הם הולכים, עושים תואר במנהל עסקים כדי לנפח את המשכורת ולהמשיך לשתות קפה. אז בסדר, ברור שזה תואר מבוזבז. אפרופו, אני לא יודע אם זה גם בעולם או רק בישראל, אבל בישראל זה מה שזה. אני ראיתי את המבחנים שלהם, זה שטויות, כאילו זה, איך עושים באקסל? סם, כאילו באמת, ChatGPT מוציא את זה ב100, כאילו. אבל אני מסתכל שוב, אני חוזר דווקא על התארים הכן מתקדמים, ולמה אולי אנשים כן חושבים שזה בזבוז זמן, כי גם שאני הסתכלתי על זה, אחרי כל 6 שנים שלמדתי. הסתכלתי ובאתי לעשות סטארט-אפ, ואני אומר, וואלה, אם הייתי עושה עסקים, הייתי פי מיליון יותר טוב בזה. עכשיו, אין לזה תשובה נכונה, ואני חושב שהתשובה הנכונה, זה תלוי מה המטרה שלך. אם המטרה שלך זה להגיע ל1,000,000 שקל מהר, ברור שהעולם העסקי יותר טוב. תרים עסק קטן ככל שיהיה של, לא יודע, בניית אתרים, צילום, מעריכה, לא משנה מה. תתחיל פרילנס, תביא כמה עובדים ראשונים, תעשה מחירות, תעלה תוכן, תגדיל את הממומן, אתה תגיע ל1,000,000 שקל הזה. בזמן הזה, הסטודנט עדיין יהיה באוניברסיטה.
אבל מנגד, כשאתה מסתכל על אנשים כמו פרופסור אמנון שעשוע וחברות שבאמת באות לשנות את העולם, שבאות ובונות, אתה יודע, טסלה, אני לא חושב שעובדים שם אנשים בלי תארים, כאילו, אני לא יודע אם זה מבוסס, אבל אני חושב שזה אנשים שהם מהנדסים. כן, אבל אתה יודע, זה כל הקטע. זה הגיוני מאוד שלעובדים יהיה תארים. אבל כדי לנהל חברה שבאה לשנות את העולם ולבנות בינה מלאכותית שהיא סייף, או פרופסור אמנון שעשוע באותו זה שאני מדבר עליו, אז הוא דיבר על זה שהוא רוצה לבנות בינה מלאכותית שפותרת את הבעיות הגדולות בעולם, שזה, הוא דיבר על זה שבסדר, היום בינה מלאכותית היא מחליפה את האנשים שלא ממש צריכים לחשוב. מה הכוונה? היא לא יכולה לפתור את משבר האקלים, היא יכולה לעשות את העבודה המשרדית שלך שאתה לא רוצה לעשות עם כמה אוטומציות. אז היא עדיין לא באמת מחליפה את הבעיות הגדולות של האנושות. אז הוא בא לפתור את הבעיות הגדולות, אתה רואה שהוא צריך את הסוג חשיבה הזה. הוא צריך לדעת איך להסתכל על מחקרים, צריך לדעת מה מבוסס, מה לא מבוסס. צריך לדעת איך לדבר עם המהנדסים. אתה יודע, זה קל להגיד לא צריך תואר, שאתה בונה חברה של מכירת קורסים. וזה רוב האנשים שאומרים לך לא צריך תואר. תשמע, האמת, הבאת פה אנלוגיה מעניינת, אבל גם פה אני אתקיד לך ואני אגיד שלא חייב תואר לצורך העניין. לצורך העניין אתה רוצה להיות יזם נדל"ן, במקום לבוא וללמוד לצורך התואר כמהנדס, בזמן הזה בוא תצבור באמת ידע בעולם העסקים, ואם יש לך את האלטרנטיבה, או אם אתה מכיר איזשהו יזם נדל"ן, לך תשב על המהנדסים, לך תשב על האדריכלים, לך לשטח עצמו ליד הפועלים, תסתכל מה קורה, כי אתה לא צריך הבנה ב1000% של איך לבנות. אתה כן צריך לדעת לדבר בשפה שלהם, לראות שלא עובדים עליך בכמות של חומרי גלם, סתם נותן לך דוגמה על עולם הנדל"ן. בשביל להבין את השפה לפחות, ומשם, נגיד בדוגמה הזאת, אתה לא צריך תואר. כן, אז תראה, אז אני אחזור לזה שתלוי גם מה הבעיה שלך פותר. זה לא שחור או לבן, שוב פעם, כן. כשאתה בא לפתור באמת בעיות שהן אקוטיות, מורכבות, אתה יודע, כמו בינה מלאכותית שהיא לא רוצה להשמיד את העולם לצורך העניין, לא משנה מה תעשה לה. כן, זה משהו אחר. אז אתה חייב להבין את עולם הבעיה, וזה כולם מסכימים. אז עכשיו, מה זה להבין את עולם הבעיה במקרה הזה? זה גם להבין את הטכנולוגיה מאחורה, לא ברמה של אתה צריך לשבת ולכתוב את השורות קוד, אבל תבין מה אומרים לך, למה הם אומרים לך בסוף, סתם, על בינה מלאכותית, למי שלא מכיר, זה היה, כאילו, בזה התעסקתי בתואר השני שלי, זה היה הרבה לפני ChatGPT. כן. בינה מלאכותית, היא עובדת, הכל שם מאחורה, זה נגזרות ושטויות מהבית ספר, אז שאומרים, מתי השתמשתי בנגזרת? אתה משתמש כל היום בנגזרות, כל ChatGPT שאתה מריץ, יש שם נגזרות מאחורה וגרדיאנטים שזה נגזרת על נגזרת כזה. אז כאילו, זה קל להגיד לא צריך תואר, כשהחברה שלך, שוב, אני אומר, היא מוכרת קורסים או ייעוצים עסקיים לחבר'ה בתחילת הדרך שרוצים כסף מהיר וזמין, נכון, בשלב הזה אולי לא צריך תואר, אבל אני כן רואה ערך, וזה לא חובה, יש מצב שיהיה יזם עסקי מעולה, יש מצא יזם טכנולוגי וירים חברה ענקית, ואני לגמרי חושב שעדיין יש לזה ערך, בטח בתחומים שהם, נקרא לזה מדעיים, כמו רפואה, הנדסה וכו'. אוקיי. חוזר אחורה ל-MVP, לסכם אותו, כי אנחנו גולשים פה מהירות האור. בסדר, זה כל הכיף, זה פודקאסט, אין חוקים. כן, לגמרי. אז מבחינת MVP באמת, מבחינת הדגשים שדיברנו עד כה, יש לך כמה אפשרויות איך לפתח MVP. האחד, זה באמת ללכת לתחום של ה-No-Code, ששם אתה גם יכול ללמוד את זה בעצמך, או כשתלך לבית תוכנה, העלויות יצטמצמו משמעותית מאשר קוד. האופציה השנייה זה למצוא באמת שותף טכנולוגי, שזה תורה שלמה גם איך למצוא שותפים, אם אין לנו זמן אולי נדבר על זה קצת. האופציה השלישית זה סבב גיוס הון, זה לגייס הון. זה מבחינת ה-MVP תכלס. אם אני אפספס משהו. אני אולי אשמח להגיד משהו על הסבב גיוס הון. סבב גיוס הון זה אף פעם לא פתרון לבעיה. כאילו, אז אתה יודע, אם אתה תגייס, אז אתה עדיין תצטרך לעשות אחד מהשלושה האלה. עכשיו, אנשים מסתכלים על זה, גייסתי כסף, אז אני יכול לבזבז אותו. לא, למה? תעבוד לין ותגייס כסף, תגיע להישגים משמעותיים. שזה אפרופו מה שקצת פספסו בבועה הקודמת, לדעתי. אני גם מאמין שאם אני הייתי בבועה הקודמת, אז הייתי מתנהג ככה. כי אמרו, תפזר כסף, תסיים אותו, תגייס עוד, כאילו זה היה הדיבור. אני זוכר שאפילו כתבתי פוסט בלינקדאין, מעניין אם אני אמצא אותו. סטארט-אפ צריך להעדיף צמיחה על גבי רווחיות. והיום זה כבר עידן הגם וגם, אתה רוצה גם רווחיות וגם צמיחה. כן. אז גיוס הון הוא לא במקום, גייסת הון, למה שלא תבנה MVP עם no-code, עם מפתח אחד, יעלה לך שקלים, ותשמור את הכסף כדי לעשות go to market מאוד חזק, תיכנס לשוק. אז גיוס הון הוא לא פתרון לאיך לפתח, אבל באמת בפיתוח זה האופציות שיש פחות או יותר, שזה או להשתמש ב-no-code בעצמך, או לפתח את האפיון בעצמך, ואז ללכת לבית תוכנה שיפתח, או גם איזה, אתה יודע, שילובים, אתה יכול למצוא איזה פרילנסר, אולי שותף רק לחלק הזה. אפשר לעשות כל מיני דברים, בסוף זה גם משחק של יצירתיות, אתה רואה שהיזמים הגדולים עשו דברים תמיד לא באותה דרך. כן. אוקיי, אני לא חושב שנספיק לגעת בהכל, אבל בין יתר השלבים יש לך השקה, מיתוג נכון, תמחור. אני יודע שאתה דווקא מבין טוב בעולם הפרודקט, נכון? התעסקתי בפרודקט כמה שנים,
אבל אני לא יכול להגיד שאני מאסטר בפרודקט, אבל כן. כמה שנים זה כבר טוב לנו. כן. חוץ ממספיק שאתה רמה אחד מעל מישהו, אתה כבר יכול ללמד אותו. כן. אז אני קצת פחות מבין פרודקט. בוא, אשמח גם שתחדש לי, לצופים. פרודקט זה בעצם יצאת עם המוצר לשוק. כל העניין של פרודקט זה להבין עם הלקוחות מה אפשר לשפר, לשמר, תקן אם אני טועה, תן על זה. אז פרודקט זה כאילו המוצר, והמושג שאתה מתכוון עליו זה פרודקט מרקט פיט. והרבה פעמים שמדברים על סבבים סיד, פרסיד, או אולי אפילו A, אז מדברים על זה שכל המטרה שלך זה למצוא פרודקט מרקט פיט. פרודקט מרקט פיט, זה כמו שזה נמצא, זה לראות שהמוצר שלך תואם לשוק שלך. מה הכוונה? אם אתה בנית מוצר שאמור לעזור לאנשים לעשות מחירות, אז לראות שבאמת יש דרישה. לראות שבאמת אנשים מוכנים לשלם את הסכום שאתה חושב, שהמודל עסקי שלך הוא תואם את מה שהם עושים. אני אתן על זה דוגמה אולי קטנה. נגיד במנדיי, הם לא לוקחים הרבה כסף למי שקטן, כי אז הוא לא ישלם. אז מה הם עושים? לוקחים פר כיסאות. אז ככל שהארגון שלך גודל, אתה גם משלם להם יותר. ואז כאילו המוצר תואם לציפיות של הלקוח. הרי CRM אני לא משתמש בו הרבה שאני עובד אחד. משתמש בו הרבה שאני 2, אני כבר מתחיל לעבוד בו, שאני 3, אני מתחיל להיות יותר שימוש, 4 יותר, מוכן לשלם פתאום את ה-200 שקל, אבל לא לשלם 2,000 שאני 2 עובדים. אז זה כאילו המודל עסקי תואם לשוק, זה גם נקודה שרוצים להסתכל. בגדול פרודקט מרקט פיט אבל, אתה יודע, ברמה הכי לואו לבל, אתה רוצה לראות שאנשים מוכנים לקנות את זה במחיר הזה, ושאתה יודע איך להגיע ללקוחות האלה. ואולי נקודה שהיא די חשובה זה לראות שמשהו באמת רפיטאבול, כאילו שאתה יכול לעשות אותו שוב ושוב, כי אם הצלחת למכור למישהו, כי הוא דוד של אבא שלך ומצאת אותו ברחוב וזה וזה, ואתה אומר, טוב, אני יכול להביא 100 כמוהו, איך תביא אותו? אז לראות שבאמת השגת אותו דרך איזה צ'אנל שיווקי נגיד של פניות קרות, ואתה יודע לחזור על זה שוב ושוב באיזה סיסטם מסודר, גם אם אתה לא פוגע 10 מ-10, אבל פוגע 1 מ-10 ואתה יודע לג'נרט 100 כאלה בחודש, אז יש לך כבר, אתה כבר יודע איך לייצר מחירות לעסק בצורה שהיא חוזרת על עצמה, זה השלב של פרודקט מרקט פיט, למצוא מוצר שעונה על צרכי השוק, ואתה יכול באמת ליצור revenue בצורה סיסטמטית. אגב, כל מה שקשור לעולם אחרי שיש לך כבר איזשהו מוצר מוכן, ואתה מקבל פידבקים מהלקוחות באמת, על מה אפשר לשפר, אז גם כאן יש פרק שלם ב-Demand Test, שמדבר באמת על איזה פידבקים אתה כן רוצה לקחת, ואיזה לא. מספר שם סיפור מגניב על איזשהו סטארט-אפ שהוא הקים, על איזשהו סאס שהוא הקים, ובאמת, אחד מהלקוחות הכי גדולים שלו אמרו, אנחנו צריכים איזושהי תוספת, לא זוכר כבר מה זה היה, תוספת של איזה פיצ'ר כזה. וכמובן שהוא נהנה לבקשה שלהם, ווואלה הוא ראה שהם לא משתמשים בזה בכלל. כן. ואחרי שבועיים הם שוב פעם ביקשו עוד איזה תוספת לתוספת שהם ביקשו, והוא עשה את זה שוב פעם. כל פעם כזה עולה לו כסף. ובסוף, אחרי כמה שבועות, אחרי שהוא שרף כבר לא מעט כסף, הוא גילה שהסיבה שהם צריכים את זה, היא בכלל לא הסיבה שהוא חשב. כן. זה בשביל הלקוח שלהם בכלל, שזה יישלח לו, לא משנה התוכן עצמו. המסר, הוא גם כשלקוח בא ואומר לכם פידבק על המערכת עצמה, לא לקחת את זה ישר כאמת המוחלטת. לבוא לשאול מה הסיבה, לאיזה צרכים אתה צריך את זה. אתה יודע, התואר הראשון שלי הוא תעשייה וניהול, הוא מדבר מאוד על איך למצוא בעיות בארגונים, אז יש שיטה, מתודולוגיה שהיא מאוד עובדת למקרים כאלה, זה נקרא 5 למה, לפחות אז זה נקרא ככה, לא יודע מה השתנה, אבל זה כאילו שבאים אליך עם בעיה, אז תנסה להגיד עליה כמה פעמים למה עד שתגיע לסיבת שורש, כי בדרך כלל לא באים אליך עם הבעיה האמיתית, באים אליך עם איזה סימפטום. אני לא מגדיל מחירות, למה? כי החודש לא הבאתי פגישות, למה? כי לא קיבלתי בפייסבוק, למה? כי הקריאיטיב כבר נשרף, כי אני מריץ אותו 3 שנים ברצף, ואז הבנת שאתה צריך קריאיטיב חדש. אז הבעיה זה לא זה שאתה לא יודע לייצר לקוחות, אתה לא יודע לעשות את המודעה. אז זה גם בנקודה הזאת, ותשמע, אין לזה מתחה, אתה יודע, בכל מקרה, אז צריך לראות מה המוצר, מה הפידבק, לדעת לקרוא מתחת ללקוחות, לנתח, לראות שזה חוזר על עצמו מהרבה לקוחות, וזה באמת לא משהו שאני יכול כזה ככה לפתור בשלוף. כן, בוא נגיד, כל נושא פה אפשר כן, ברור, יש פודקאסטים שלמים על כל נושא. טוב, אנחנו קצרים בזמנים, אני רוצה לגעת בנושא האחרון, לפני שמסיימים, כל העולם הזה של שותפים. אני יודע שזה מעניין המון, וזה גם תורה שלמה. אם תוכל להיכנס אבל, לפחות בכמה דקות שנייה, יאללה. תשמע, אני יכול עוד 10 דקות ככה בסבבה, גם מעבר לזמן שאמרתי. בטח, אוקיי. אני אגיד על שותפים, שאולי אני לא הבן אדם הנכון לשאול אותו, כי תמיד שאני אומר על מה נפלו לי כל המיזמים שעשיתי בחיים, זה על שותפים. ואפרופו, גם שאני מדבר עם אנשים מאוד חזקים בתעשייה, זה גם התשובה שלהם, אז אני לא מרגיש רע עם עצמי, אבל שותף זה הדבר בעיניי הכי קשה, בטח בשלבים הראשונים, אחרי זה יהיה לך את האתגרים האחרים, אבל בשלבים הראשונים אני חושב שאם יש מקום ליפול עליו זה שותפים. אנשים צריכים להבין שזה כמו מערכת יחסים עם בת זוג.
כן, זה אפילו יותר נוראי, כמה אתה עם חברה שלך ביום? כמה אתה פוגש אותה ביום? יכול להיות שאם שוטף תדבר כל יום כמה שעות, זה... כמה שעות אתה עם חבר? עם הבת זוג שלך, שתתחתן איתה, שעתיים, 3 לפני השינה, עם השותף שלך, אם אתה מקים סטארט-אפ, תהיה 10 שעות ביום, לא משנה מה, מינימום כאילו. אז תבחר את השותף יותר טוב מאת האישה. זה גם במערכת הערכים אתם צריכים להיות תואמים. כן. אז יש לי חבר שהוא שותף כזה, סוג של, והוא הרבה פעמים אומר לי, קודם כל חזון משותף. עכשיו חזון, אני לא אוהב את זה כי זה מאוד גדול, אבל בוא נגיד שיהיה גם רעב משותף. אני יודע שהיה לי אישית דברים שנפלו על זה שזה לא אותו רעב, זאת אומרת, אני יכול למצוא את עצמי, הורדנו משהו למשימות, יושב 14 שעות, תופר את כל המשימות, אומר לו בוא נשב באותו יום, בערב אחרי, כאילו, אתה מבין? והבן אדם בצד השני אומר לי, לא, תשמע, היה לי זה ופה ושם. עכשיו, זה לא משהו רע, הכל טוב, כאילו, הוא יכול להיות שכיר, יכול להיות שכיר טוב, הוא יכול גם לפתוח עסק ולעשות את זה באיזי, אתה יודע, וכל יום להוסיף עוד מחירה אחת, אבל זה לא הקצב שאני רציתי. אז צריך להיות רעב שווה. אני לא אומר שחייב ששתיכם תהיו רעבים ורוצים לעבוד 16 שעות ביום ולמחוק את החיים, כן. אבל שתהיו זהים. כי אם אחד עובד הרבה ואחד לא, פה נוצרים בעיות, זה ודאי, ראיתי את זה בהרבה שותפויות. דבר שני, כדאי גם שתהיו משלימים אחד של השני, כי אם שתיכם נגיד ממש טכנולוגיים, ובאים רק לפתור את הטכנולוגיה, טוב, זה גם תלוי מה הטכנולוגיה, כי אם זה טכנולוגיה שהיא דיפ, אז נגיד סבבה, אבל... אז איזה ערך הוא נותן לך? פשוט אתם שתיים כמוך. אתה רוצה כאילו שיהיה אחד שמאזן אותך. ברמה הפרקטית יותר, וזה אני אגיד לך משהו שאני עשיתי לצורך העניין, יש מבחן, חוזקות, שקוראים לו גלו, שהוא באמת מזהה את החוזקות שלך. לצורך העניין אצלי התכונה הראשונה זה מקסימייזר, למקסם אנשים. שזו תכונה מאוד טובה למישהו שינהל צוות תחתיו. עכשיו, כשאתה מכניס שותף... אתה כאילו מעצים אנשים אחרים. מעצים, מוציא מהם את הפוטנציאל, בדיוק, זה הפשן שלי, כן? עכשיו, גם כשאתה תמצא שותף, יהיה מאוד נכון לבוא נגיד, לצורך העניין, ולעשות את כל מיני המבחנים האלה, או לדבר שנייה מה החוזקות של כל אחד, בשביל לדעת מה משלים אותך. כי לצורך העניין, אם אני יודע שאני פחות טוב עכשיו במחויבות, אוקיי? או במספרים או באנליטיקה, אני רוצה למצוא שותף ששולט בתחום הזה. כן. בשביל שיהיה את המגוון, שיהיה את באמת... אתה יודע, אם דיברנו בתחילת הפרק על זה שלחשוב כמו משקיע, כי אתה הולך להשקיע את כל הזמן שלך, למשקיעים בצ'קליסט הזה שאמרתי, לפעמים יש, זה יכול להיות בכל מיני ורסיות, אבל לראות ששני השותפים עובדים ביחד לפחות 6 חודשים. אוקיי. ואני באמת, היה לי גם שותפויות טובות של 4-5 חודשים, פתאום אחרי חצי שנה אתה מגלה, אז אני לא יכול להגיד שיש איזה משהו דרסטי בחצי שנה, אבל צריך גם לעבוד פרק זמן משמעותי ביחד, ויש גם כל מיני מנגנונים לאיך לקחת שותף, כי אם כבר יש לך מוצר ואתה רוצה להכניס מישהו, כי באמת יש סיבה טובה, אתה לא רוצה שעכשיו הוא נכנס לשעתיים, אפרופו קרה לי משהו כזה, שמישהו אמרה לי, הרעיון שלי עכשיו, כאילו שהייתה שותפה שלי. וואלה. והיא הייתה שותפה שלי ולא עשתה כלום, כאילו, אז אמרתי, מה זאת אומרת? ובסוף נטשתי את הרעיון, כי אמרה לי, הלכת לך לבית משפט, אז אמרתי, טוב, הרעיון גם ככה בינוני, בניתי כולה אהב טיפוס כמה שעות וזה. אשכרה. הכל טוב, מה יש לי להילחם איתה, אני אעשה משהו אחר. אבל... ומה קרה אגב עם זה? סתם מסקרנות? לא, אני זרקתי את זה לפח, כאילו, היא לא עשתה כלום עם זה. וואלה. אבל כאילו, אתה יודע, היא באה לרכב על זה שהיא ידעה שזה היה נראה לה שאני אמשיך לפחות, ואני לא המשכתי עם זה, אז אתה יודע, כאילו, סבבה, יצאתי בזול, אבל... תשמע, גם אם הייתי עכשיו ממשיך והולך איתה לבית משפט, אז הייתי מנצח, אבל בשביל מה? כאילו, זה לא שהיה לי כבר מוצר ומחירות ומשהו משמעותי. אז רגע, למה אמרתי את כל הדבר הזה בכלל? דיברנו על שותפים. כן, אז יש מנגנונים להכניס שותף, כי לפעמים עושים נגיד שנכנסים לתקופת ניסיון של 2 ובכל 3 חודשים שזה עובד, אז עולה לו נגיד 2%, או בהתאם למה שסיכמתם. אז צריך גם לראות שעושים את המנגנון נכון, אני לא הולך לדבר על זה פה, אבל זה משהו שחייב להתייעץ עליו, ואני נפלתי עליו באמת לפחות 3-4 פעמים כאילו, על שותפים, על בחירת שותפים. דרך אגב, גם קרה לי שהייתי בשותפויות טובות, וברמה האישית זה לא היה לי טוב, כי פשוט אי התאמה בינינו, אתה מבין? זאת אומרת, הוא אחלה גבר, אני אחלה גבר, ווואלה, לא יסתדר, אז נשארים חברים, לא חייב תמיד להיות שותפים עסקיים. וזהו, ויש גם שותפויות טובות, אז אתה יודע, זה פשוט לבחור נכון, זה לא שיש לפחד מזה לגמרי. כן, אתה יודע, יש הרבה דגש על לבוא וליצור את ההסכם הכי טוב שיש, שיארגן עליי עם כל משמר לגבי שותפים. יש משפט שאני מאוד אוהב, הסכם טוב, חוזה טוב, זה הסכם שנשאר במגירה. נראה לי אפילו שאתה רשמת אותו. יש מצב שאמרתי אותו אולי פעם, לא זוכר. נכון? אולי, אני לא יודע, אבל אני לא זוכר מי אמר, אבל יש בזה אמת, כי תחשוב, מתי באמת מגיעים המחלוקות? כשאתה צריך לבוא עם החוזה, לשים על השולחן ולומר, הנה, אתה אמרת שאתה עושה את זה,
עכשיו אתה מבין שאתה מגיע למקום לא טוב. תשמע, אתה לא רוצה להגיע לזה, אבל זה יכול לקרות, ובשלבים מאוחרים של חברה בכלל, אתה יכול להגיע לכל מיני מצבים כאלה. אז אתה יודע, צריך לדעת אם אתה מתחתן בסוף, זה חתונה לכל דבר, כן, אתה צודק, חוזה טוב, זה שנשאר במגירה. כן, שותפים זה נושא קשה, אני כאילו חייב לו, זה גם משהו שהוא כאילו פסיכולוגי בכלל, וזה, אז זה לא משהו שאתה יכול באמת לקטלג אותו. כך בן אדם שהוא עסקי ובן אדם שהוא טכנולוגי וזה יעבוד טוב, לא בטוח. אולי שתיהם מאוד כאילו אוהבים לקבל החלטות, אז זה לא יעבוד, אתה יודע, כאילו, אז יש פה אין סוף ניואנסים, וזה כל מקרה, זה באמת, זה עניין של תחושת בטן במקרה הזה. הבנתי, אוקיי, אינטואיציה גם. כן, לגמרי. אוקיי. טוב, נושא האחרון, יזמים, יזמות. אם אנחנו שנייה מורידים את זה לרמת באמת אפילו תכונות שהן מאסט מבחינתך ליזם מתחיל, שהוא צריך לסגל לעצמו במהלך כל המרוץ המטורף הזה, גם של עסקים, גם של סטארט-אפים, כללי, עבור הצלחה באמת בכל העולם הזה. תשמע, אז יש איזה תכונות שגם קידשו אותך במהלך הדרך, שאתה חושב שהן מאסט? אז קטונתי מכאילו, אתה יודע, לשפוט את כל היזמים, אבל אני יכול להגיד, נגיד, משהו שאני שיפרתי לאורך הזמן. אני זוכר שפעם ראשונה שקיבלתי כזה לא ממשקיע, זה היה גם לא קצת משפיל, כזה, זה לא הלא שסיפרתי לך מקודם, אבל אתה רואה, קיבלתי הרבה לא לאורך הדרך מכל מיני דברים. זה באמת לדעת, כאילו, אז מה? כאילו, אתה יודע, היום אם מישהו יגיד לי סתם, אני אעשה, לא יודע, שיחת מחירה, אני אקבל, לא, אני אפילו לא ירגיש את ההקצוץ הקטן הזה, אתה מבין? כאילו, אני כבר אהיה בשיחה הבאה. ככה צריך להיות, בהכל. כאילו, אתה עכשיו בסט של פגישות משקיעים, אתה צריך להיות רובוט. וואלה, אני עכשיו פונה ל-20 משקיעים, אחד אחרי השני, אני נכנס, שפר מאחד לאחד, אמר לי, לא, בעיה שלו, כאילו, וואלה, להבא. כמובן, ללמוד מכל דבר, ולא לבוא במוד של אגו, אבל אתה לא יכול שיזיז לך שום דבר חיצוני. והבת זוג שלי הרבה פעמים אומרת לי, אתה יודע כמה חרא אכלתי ממך בשנים האלה? כי אני באמת עשיתי הרבה דברים שנכשלו. אז... מאיזה בחינה, כאילו, חרא? שכאילו אתה בא ואתה מבואס, ולא עבר לך טוב היום, ופתאום הפסדת מלא כסף, אני הפסדתי את כל הכסף שלי פעמיים, כאילו, עכשיו אתה יודע, בת זוג שאתה הייתה 3 שנים ורוצה להתחתן איתך, כאילו, עכשיו אנחנו מאורסים, נראה לי אמרתי בתחילת הפרק, אז כאילו, זה באסה לדעת שאתה שוב מאמר על כל הכסף שלך, אז גם הבת זוג אוכלת מזה. שנייה, שיתוף אם בא לך על מה הפסדת פעמיים, כאילו, בקצרה? אז תראה, בפעם הראשונה זה באמת הייעוץ עסקי, שעזבתי את זה. שזה כמה עשרות אלפים כאילו. כן, והפעם השנייה זה בוא נגיד העסק הזה שפחות עבד, אז היה איזו השקעה כזאת מוזרה. אוקיי. לא משהו ששווה להתעכב עליו, כאילו לא מאוד מעניין. פשוט השקעתי כסף על משהו, פחות עבד, משכתי, ותשמע, והיה משהו אחר שכן עבד, אז אתה יודע, אז הם בוא נגיד התקזזו אחד על השני, אבל עצם זה שאתה כל פעם, והרבה פעמים ביזמות, אתה צריך לאמר על עצמך, על הכל, זה קשה גם לסובבים אותך, כאילו... זה קשה לסובבים אותך. אתה יודע, אני זוכר שאני החלטתי כאילו שאני רוצה להיות יזם, לכאורה, גם לא ידעתי לקרוא לזה ככה. אחי, הייתי עם 2 תארים, ניסיון היה 2021, 2020, אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל הבואה בהייטק, אחי, אני אפתח את הלינקדאין שלי, אם אני אמצא את השיחות מאז, אנשים היו שולחים לי, רוצה לבוא לעבודה 30,000 שקל, עכשיו לא הייתי עונה להם, אומר להם, no thanks, יעני. ואז הם היו עונים לי, אז 40, כאילו, מה זה? אני לא רוצה עבודה, אני הייתי בכלל בסדיר, כאילו, מה קשור? אז השוק היה ככה, ומצד שני אני אמרתי, וואלה, אני רוצה ללכת לפתוח משהו משלי. אז אתה יודע, כאילו אני זוכר, את סבתא שלי, את אמא שלי, כאילו מה, זה היה בא להם לבכות ממה שאני אומר, אתה מבין? אז רגע, אני חוזר למה התכונות שחוזרות אצל כל היזמים. אנחנו קצת לטיול. כן, המצליחים. אז בוא נגיד, א', לדעת לקבל לא, ושזה סבבה, זה חלק מהיום, ולא לתת לזה לשבור אותך, וזה מה שמאוד פיתחתי לזה לאורך הזמן, ואני אצל הטובים ביותר, אתה רואה את זה שזה לא מזיז להם ולא מדגדג להם, כאילו, הם מבינים שזה חלק מהזה, והם בדבר הבא. לגמרי. והדבר השני, אני יכול להגיד שזה גם ביטחון עצמי ויכולת קבלת החלטות, וזה נשמע כזה גדול ומפוצץ, אבל אתה יכול לראות את זה בכל דבר בחיים, אפילו כאילו אצל מי עושים חג, אז אתה תראה שתמיד יש את האחד הזה, למה הוא מוביל? כי הוא אומר בביטחון את מה שהוא חושב, והוא לא מפחד מהדעה של עצמו. ומנכ"ל, בטח אם אותו יזם רוצה להיות המנכ"ל, יש יזמים שלא רוצים להיות המנכ"ל. אחרי שנתת הדוגמה הזו, כי אתה אומר אצל מי עושים חג. לא, לא, האמת שלא, וגם תיתן לי אחרי זה פצצה רק על הדוגמה. אבל אני, כאילו, אתה רואה שאצל המנכ"לים הבאמת גדולים, אז אתה רואה או לפחות מי שאני יצא לי לראות, אתה יודע, אני לא יכול לדעת על כולם. אתה רואה שהם יודעים להסתכל על איזה ויז'ן, להגיד אני רוצה להגיע לשם, ונגיד הם לא יודעים משהו, טכני אפילו. הם התייעצו עם כל האנשי מקצוע, הם ישמעו את דעתם, ובסוף הם מקבלים את הדעה, וכולם צריכים ללכת אחריהם. שאתה יכול לעשות את זה רק אם אתה 100% עם ביטחון עצמי. אתה יודע להגיד, וואלה,
תקשיבו, החלטתי ככה כי זה וזה מה עושים, וכולם צריכים ללכת אחריך, ויש מצב שאתה טועה, כי מישהו אחר אמר לך, לא, זה יהיה לא טוב וזה, והוא צודק. אבל עדיין כולם צריכים להיות שלמים עם זה שהם הולכים אחריו. אז זה בא מאוד במקום של ביטחון עצמי, ואני רואה את זה מאוד באנשים שבאנו חברות, שלפעמים אפילו זה ביטחון עצמי לא מוצדק, אבל אתה רואה שצריך ביטחון עצמי לבוא ולהגיד מה אתה רוצה, ולגרום לכולם ללכת אחריך. כמו שאמרת גם, היכולת להמיר על עצמך. נכון. זה גם לא חייב להיות על עצמך, זה יכול להיות על איזה דרך עסקית. אבל לפני הכל, אתה צריך... כן, על עצמך בטוח אתה צריך להמר עשרות פעמים, כי אף אחד אחר לא יאמר עליך. כן, לגמרי. אז זהו, נראה לי. אוקיי, אחלה פרק, רם, יאללה, היה מטורף, המון תוכן פה. תודה רבה שהזמנת אותי. לפני שאני משחרר אותך, שאלה האחרונה היא קצת עמוקה, אתה יאללה. צריך להיכנס פה את כל הגלגלים. יאללה. אני אפילו רוצה שתדמיין שלוקחים אותך במכונת זמן, משגרים אותך קדימה לדור הבא, בתור באמת המנהיג, ואתה מוצא את עצמך עומד על במה מול 100,000 אנשים, ואתה צריך לבוא ולתת להם איזשהו אמונה, או ערך מרכזי, או משהו שאתה מאמין בו באמת ובתמים, שליווה אותך במהלך הדרך, שאתה רוצה להעביר הלאה, לדור הבא הזה. וואו, שאלה קשה. אף פעם לא חשבתי על משהו כזה עמוק, תן לי רגע לתוך עצמי. אומר מסר לאומה. מסר, ערך מרכזי, משהו שאתה מאמין בו. אתה רוצה להעביר הלאה, להפיץ. תשמע, אני אגיד לך משהו, זה אולי לא משהו שלי מקורי. יש משפט של סטיב ג'ובס, שהוא אומר שאפשר לחבר את הנקודות רק במבט לאחור. הנה, הרמתי לעצמי, זה הפודקאסט שלי. אבל מאוד מאמין בזה. אני בקריירה הקצרה שלי, כי אני בן 27, עשיתי מלא שינוי קריירה. ואתה יודע, שהסתכלתי על זה כזה לאורך הדרך, אז הרגשתי לא יציב. כאילו, אתה אומר, כבר יכלת לקחת 40,000 לחודש. למה אתה מתחיל משהו חדש? ואז התחלתי עוד משהו חדש, ואז עוד משהו חדש, וכאילו, ושיניתי, ופתאום אני עושה תוכן, ואנשים, כאילו, בטח מהסביבה שאני בא, אז אמרו לי, מה זה פודקאסט? כאילו, מה אתה עושה? לא הבנתי, וזה. וכאילו, ואז פתאום אתה עובר לנישה אחרת, ואתה יודע, הרבה פעמים לא יודעת להסתכל, היום אני עושה משהו שבאמת משלב את כל הדברים שנגעתי בהם אי פעם, אם זה פרודקט, אם זה תוכנה, אם זה יצירת תוכן, באמת הכל. ואין שום סיכוי שבאיזושהי נקודת זמן היית מסתכל והיית אומר, וואלה, הדברים האלה איכשהו מתחברים. אז אתה רואה שלפעמים פשוט צריך לעשות ולהיות בעשייה כל הזמן, ובסוף יהיה טוב שמסתכלים אחורה. רם, שמחתי לארח אותך. אחי, תודה רבה, היה לי, מה זה כיף. תודה, לא הייתי בפודקאסט מלא זמן. אשכרה. כאילו פודקאסט שאני הזה. פצצה. נשאיר פרטים של האינסטגרם, של הפודקאסט. שלח לך, שים למטה לינקטרי. תודה רבה לך שהזמנת אותי. אחלה. תודה צופים, תודה רם.